מגיע מחדרה, מורה לספרות שם בבית ספר הדמוקרטי, ובשנים האחרונות עשיתי שיעור מיוחד על הארי פוטר והרבה הרצאות שאני עושה לא רק בכנסים של פה. אני אתחיל מציטוט של רולינג ותכף נמשיך. אז ב-2004, אחרי הספר הרביעי, רולינג אומרת באחד הראיונות, הארי הוא באמת הסיפור כולו. כל העלילה מוכלת בדמותו של הארי פוטר. העבר שלו, ההווה והעתיד, זה הסיפור. הארי הגיע אליי ראשון והכל הוקרן מתוכו, ממנו החוצה. הענקתי לו את ההורים שלו, ואז את העבר שלו, ואז את הוגוורטס, ועולם הקוסמים הלך והתרחב עוד ועוד. הארי היה נקודת המוצא. אוקיי, ומה שאני היום אנחנו נתמקד, יש הרבה דברים להגיד על הארי פוטר, ובאמת, מה עושים בהרצאה כזאת על דמות? כי גם אני עשיתי פה הרצאות על לונה ועל מלפוי וסנייפ וכולי, ודווקא ההרצאה על הדמות של הארי זה משהו פחות נפוץ, ואיך מתחילים באמת מ-4,000 עמודים שהוא הגיבור, ובהתחלה התחלתי לאסוף ציטוטים, ואחר כך החלטתי לא. מה שאנחנו ננסה לעשות, אני אנסה להראות כמה זוויות לא שגרתיות, כיוונים של בעצם למה, השאלה שלי הייתה למה הארי נשאר בחיינו, כלומר למה הוא כל כך משפיע עלינו, ומה קורה לנו עם הדמות הזאת של הגיבור. כמובן שזה יהיה איזשהו מבוא, כי אנחנו בהרצאה קצרה, ונתחיל מאיזושהי הסתכלות, מה שאני קורא, תעודת זהות רולינגית. אוקיי? רולינג המציאה כל מיני מכשירים קסומים, או מבחני אישיות, אפשר לקרוא לזה, או מכשירים שהם בתוך העלילה, הם בעצם איזשהו דרך שלנו להתחבר רגשית, ובעיניי כמו תעודת זהות שאפשר להעביר לדמויות מהארי פוטר. נעשה את זה רגע ביחד ככה בזריזות, להבין על מה אני מתכוון, אוקיי? אז למשל, משלפת המיון, באמת זה איזשהו מכשיר, נכון, שגם נוגע בנו ובהארי. השאלה כאילו להארי, לאן תמיין אותך משלפת המיון? היינו יכולים לעשות את זה על כל אחד מהדמויות בסדרה, וכמובן עושים את זה אנשים כל הזמן על עצמם. אז אני לא שואל אתכם עכשיו, אני יודע שאתם יודעים שהארי מויין לגריפינדור, בסדר, אבל התכונה הבולטת והבחירה שלו, שני נושאים מאוד מרכזיים ברומן, כבר מתחילים מתוך אותו מכשיר של משלפת המיון, שנפגוש אחר כך שוב ושוב. שוב, מכיל בתוכו, נכון, גם את ה... שברור שהוא הלך לגריפינדור, אבל הוא בחר ללכת לגריפינדור ולא בסלידרין, אתם מכירים את הסצנה, אבל היא שאלה טובה, גם מההיבט של התכונות שבתוכו, גם מהחלק של סלידרין שבתוכו, שהמצנפת מזהה בעצם את ההורקרוקס, נכון, ואומרת, יכולת להצליח, היא בעצם מרגישה את החלק של ההורקרוקס שאנחנו עוד לא יודעים בספר הראשון, וכמובן את אותה בחירה של הארי שתלווה אותנו לאורך הסדרה, כלומר שזה סוג של מכשיר שהוא איזשהו סמל, איזה מטאפורה להעביר לנו תכונות על הגיבור וגם על עצמנו. כן, כן, יש הרבה רמזים מדרימים, את צודקת, להורקוקסים, אני באמת מתמקד בהארי, את צודקת, אבל כמובן גם המצנפת מהספר הראשון, הספר השני, יש כל הזמן את ההתייחסות לזה. מבחן נוסף, מה שאני קורא, מכשיר קסום שהוא איזשהו מבחן אישיות, הפטרונוס, נכון? אנחנו יודעים שהפטרונוס אומר הרבה על האישיות שלך, כלומר, מה, זה גם איזשהו חיבור רגשי לאדם קרוב. במקרה של הארי, שוב, אנחנו יודעים שזה אייל, ברור לנו הקשר לאבא שלו, הולך ומתברר לנו הקשר לאבא שלו, הקשר לאימא שלו, נכון? ויש לזה גם משמעויות סמליות. שוב, היום לא נוכל הרבה להתעמק בזה, אבל היה לו גם, יש לו משמעות באלכימיה. הייתה לי הרצאה לאלכימיה. מי שמכיר, אז אייל יש תפקיד גם באלכימיה, הוא הפטרון, הוא המגן של האלכימאים. יש לו תפקיד בנצרות, אז כמובן שרולינג לא בוחרת סתם את האייל. אבל מבחינתנו אנחנו רואים פה שוב איזה תהליך שאפשר להעביר את הדמויות. מי הפטרונוס שלך יגיד משהו גם על האישיות שלך, וגם אנחנו, נכון, יהיה ברשת, המון אנשים ינסו לעשות מבחנים או לחשוב מה הפטרונוס שלהם. אוקיי, אוצרות המוות, שוב, מכשיר בתוך העלילה, אבל בעצם שוב מכשיר קסום ששואל איזו שאלה אישית, רגשית, שמגדירה את הארי ואותנו. בסדר, אז זה גם מה תבחר מבין אוצרות המוות ואיך תשתמש בו. שזה לא שאלה כל כך ברורה, זאת אומרת, נכון, אנחנו נראה בהמשך שאנחנו מכירים את הסצנה שבה שלושתם, הארי, רון והרמיוני בעצם צריכים לענות מה הם היו בוחרים, שם הארי בוחר באבן, נכון, הרמיוני בגלימה ורון בשרביט, אבל השאלה הזאת של מה תבחר,
לא רק מה אמורים לבחור, אלא מה אתה תבחר, אומרת הרבה על האישיות שלך. שימו לב שאצל ארי זה מאוד משתנה. אוקיי? זאת אומרת, זה גם מראה את המצב שבו הוא נמצא. הייתה לו תמיד את הגלימה, בשלבים מסוימים הוא מצא את האבן, בשלבים אחרים הוא, בספר השביעי הוא ממש רוצה את כל האוצרות, וגם השאלה מה הוא רוצה לעשות איתם ואיך הוא משתמש, עוד נגיע בהמשך. בסדר, הראי של ינפתה כמובן, מהספר הראשון, בסדר, מה תראה כשתביט בראי של ינפתה? נכון, משאלת הלב הכמוסה, הנואשת שלך, גם זה מגדיר את הארי לאורך כל הספרים, אוקיי? לא רק בספר הראשון. שימו לב שהוא, פעם ראשונה אנחנו פוגשים את זה בספר הראשון, יכול עם דמבלדור שהוא רואה את ההורים שלו, אחר כך גם זה ישתנה מה שהארי יראה כמה פעמים, זאת אומרת, יהיה לנו עוד שילוב, עוד פעם אחת בסוף הספר. הוא כבר לא רואה את ההורים שלו כשהוא מסתכל בראי בסוף אבן החסמים. למה? אני לא חושב, אני לא חושב שהוא השלים עם המשפחה, אבל למה בסוף הספר הוא רואה את האבן, רואה את עצמו מחזיק את האבן? אבל למה, השאלה שלי, את צודקת שדמבלדור קישף, למה הארי לא רואה שוב את ההורים שלו? יפה, כלומר, משאלת הלב של הארי, אנחנו נראה ש... אני רואה את האצבעות, תכף אני אתן לכם. המשאלת הלב של הארי היא זאת שמובילה אותו, אבל כרגע משאלת הלב שלו, גם הכי חזקה, משתנה בגלל הצורך, אוקיי? הארי, חלק ממה שהופך אותו לגיבור, כשיש את הצורך ועכשיו צריך להציל את האבן, זה קודם לסיפור האישי שלו. כמו שהוא היה רוצה להשתמש עקרונית באבן ומתעניין בה בהקשר של ההורים שלו, או מתעניין באוצרות בהקשרים אחרים, אבל כשצריך הוא בסוף ישתמש באבן בשביל, נכון, להחזיר את ההורים שלו שיעזרו לו למות ברגע הנכון עם וולדמורט ביער בשביעי. זה מין היפוך כזה. כלומר, גם הראי אומר הרבה על הארי בהקשר של מי הוא כגיבור, בסדר, מי הוא כדמוש, לא כל כך פשוט. רולינג בריאיון אחרי הספר השישי, שאלו אותה, מישהו שאל אותה, מה עכשיו הארי יראה בראי? כלומר, זה גם משתנה. והתשובה שלה הייתה, בסוף הספר השישי, אחרי הנסיך חצוי אדם, שהוא חייב לראות בראי, בעצם מה שהוא יראה זה את וולדמור מחוסל, מת, נעלם. אוקיי? כלומר, שוב, כרגע בנקודת הזמן שאחרי הספר השישי, הארי כבר יודע מה צריך לעשות, וזה עכשיו מה שבאמת הראי יחזיר לו, באמת את הדבר שהוא הכי היה רוצה, והוא מוותר שם על הדברים האישיים, הוא גם מבין בעצם שהיא אומרת שלא יהיה לו שלווה ולא מנוחה, אם הוא לא ישלים את המשימה. כלומר, נכון, אבל אני רוצה להראות שוב שהראי גם אלינו הרבה, זו שאלה לא כל כך קלה, נכון? אני לא אשאל אתכם עכשיו לשאול פה בקהל, למשל, מה אתה תראה בראי של ינפתה, נכון? שאלה מאוד אישית, גם אותה תשובה של דמבלדור, יש לנו שאלה מאוד אישית, אבל שוב בעיניי, אני מביא את המכשירים האלה כדוגמה, זה באמת רק דוגמה, אנחנו עוברים עליהם יחסית בזריזות, להראות את ההתעמקות של רולינג בליצור אצלנו את החיבור הרגשי יחד עם הארי, אוקיי? המפגש עם המכשירים האלה בתוך העלילה שהיא ממציאה, הם כולם איזשהם מטאפורות, איזשהם סמלים, איזשהו דרך יותר פסיכולוגית, רגשית, כדי גם לקרב אותנו ולשאול את עצמנו את השאלות יחד עם הארי. אוקיי? למשל, איך תגייס פטרונוס? נשמע שאלה קלה, נכון? אתה צריך, לופין מלמד את הארי, נכון? אתה צריך לחשוב על זיכרון חיובי, עוצמתי, וככה תעשה פטרונוס. אנחנו מקבלים את התשובה של לופין, אם כי היא לא התשובה במקרה של הארי. אוקיי? אם תסתכלו על כל המופעים של של הפטרונוס שהארי מגייס, כמעט כולם לא קשורים לזיכרון חיובי. מה, איך הארי מגייס פטרונוס? הוא חושב על אנשים שהוא אוהב, נכון. שהוא יציל אנשים שהוא אוהב, נכון, שהוא צריך, אוקיי, שימו לב, הצורך, אתם צודקים. למרות ששוב, אנחנו נשארנו, ואפילו אם נלך לבוטרבור וזה, אנשים ישאלו איך עושים פטרונוס, קיבלנו את מה שלופין תיאר, בלי לחשוב על מה שחווינו בכל הפעמים אצל הארי. זה לא שזה לא נכון עקרונית כשאתה לומד, גם הארי מלמד את צבא דמבלדור לעשות פטרונוס עם הזיכרון העוצמתי. הוא לא עושה את זה, אוקיי, כמעט לא עושה את זה. מה הוא עושה? הוא חייב עכשיו להציל מישהו, אז הוא מגייס. או בספר השלישי, עם המאה סוהרסנים, הוא יודע שהוא כבר עשה את זה, נכון, אז עכשיו הוא כבר עושה את זה, כי הוא מבין שהוא חזר בזמן וזה לא אבא שלו, אז אם כבר עשיתי את זה, אני מסוגל לגייס את זה מתוכי, כי יש את הצורך, צריך להציל את סיריוס וכו', את עצמו.
כלומר, כל הפעמים שהארי דווקא מגייס שוב אומר לי משהו על הדמות שלו כגיבור, היא לא דווקא הזיכרון, אלא הכוח. לונה בספר השביעי אומרת לו, נכון, הוא לא מצליח לגייס שמה ולונה מגיעה ביער, זוכרים את הקטע הזה? והיא עושה לו ככה לחש עידוד, אומרת לו, אתה מסוגל על הארי, הוא שוב גם שמה מגייס את כל הכוחות שלו בגלל רון והרמיוני, וכל המשימות שיש לו לעשות, ומצליח לגייס את הפטרונוס. אז שוב מכשיר ששואל שאלה על כל אחד מאיתנו וגם על הארי, עם תשובות מעניינות בתוך הסדרה ולא רק המילולית מה שלימדו אותנו. בסדר, אותו דבר הבוגארד, נכון, דומה שוב מה הפחד, סליחה, מה הפחד הכי, נכון, עמוק שלך. גם פה אנחנו לא יודעים עד כמה זה ממש משתנה, אין לנו הרבה בוגארדים, אבל יש לנו את מה שלופין אומר לו, נכון, אותו פחד מהפחד, אותו סוהרסן שמופיע, לא הדבר המובן מאליו, נכון, אלא הדבר העמוק שממנו הארי מפחד, הוא לא מפחד מוולדמורט בשלב הזה, אוקיי, אלא מפחד מדברים אחרים, אז גם זה... נכון, בכלל בספרים הראשונים הארי לא נפגש עם וולדמורט, בוא נגיד שהאויבי הנפש שלו, מישהו יותר שונא וכועס ולוקח אישית, זה סנייק ומלפוי, ולא, וככה ממשיך לאורך הסדרה, ופחות וולדמורט בהיבט האישי, או החיבור, או הפחד. אני חושבת שרואים שהוא בקטע שלו, נכון, אני חושב שגם של הארי בסופו של דבר ישתנה, אבל אין לנו את זה בספרים, אבל שוב אותו מכשיר שהיא מכניסה בשבילנו לחוות לעבור את הדרך הזאת עם הארי. בסדר, גם אפשר לשאול על הלחש, נכון? מה הלחש שמתחבר אליך ומסמל אותך? זה לא כדאי לכם, כי אם קראתם את הארי פוטר, נכון, אנחנו יודעים שזה אקספליארוס. עכשיו, שוב, תראו את הבחירה של רולינג, זאת אומרת, דרך הלחש שהארי תמיד יעשה, מי הספר הראשון, נכון, מי ההתחלה, מי שהוא לומד את זה בעצם, עד הספר השביעי, הוא הלחש שהוא משתמש... מהספר השני שהוא לומד את זה, נכון, עם הדו-קרב, מסנייפ, לא במקרה, הוא ישתמש בזה וזה יהפוך להיות הדבר שמאפיין אותו, שימו לב, היא משתמשת בזה כדי להגיד מי אתה, מי הארי כגיבור. זה שינצח אפילו את וולדמורט ויציל את העולם, אבל כל הלחש העיקרי שהוא עושה, אפילו כשאפים ורוצים לחסל אותו באוויר, הוא לא יעשה שתק. היא לא נתנה לו את הלחש שתק, שהוא גם הוא כאילו יותר רומני, נכון? אפילו את זה הוא לא יעשה באוויר על סטן, אלא יעשה אקספליארמוס על אוכלי המוות. כלומר, שוב, זה מה שהארי עושה, הוא רק מנטרל מנשק, הוא רק פורק, הוא רק עושה, הוא לא יפגע בעצמו, הכל רק הכללות יחזרו ממנו וכולי, אומר משהו עליו, יורדים עליו, הדמויות שמלוות אותו יורדות עליו, נכון? לופין אומר לו, מה אתה משתמש בזה, וזה תקופה אחרת וכולי, והארי לא מוכן, נכון? כמעט תמיד זה עדיין יישאר הלחש המאפיין שלו. אוקיי, אפשר לשאול גם איזה זיכרון תתאמץ, נכון? מה תרצה לחסום כשעושים לך ביור הכרה? פה זה שאלה אליכם, אין לי תשובת ממש, תשובת הספר, מה הסוד האינטימית, מה הארי היה רוצה לחסום לפני ביור הכרה? יש, אם מישהו רוצה להציע. נכון, אולי את הנשיקה עם צ'ו, נכון, זה כן מוזכר לנו, כל ההיבט הרומנטי, האישי, כן? למעלה, יש לי רצה עם החוצה הסגולה. אוקיי. הוא ניסה גם את הכל כל איך שהוא היה מגיע מול מישהו שסנייק מבין את זה. כל התחום שלו גם עם יציר שזה עושה. נכון, נכון, כן. הוא ניסה עכשיו את ה... נכון, שם יש משהו עלילתי גם. מצוין, כלומר כל הדוגמאות שהבאתם, אני אגיד משהו ואם יש לכם עוד דברים אז תוסיפו, כל הדוגמאות מראות שארי הוא פה שוב, הוא לא כבר לא הגיבור סופר הירו, הוא הכי אנושי, הכי כל אחד מאיתנו, זאת אומרת הדבר שהוא באמת רוצה לחסום עם כל הקסם וכולי, הוא דבר אישי, אינטימי, האהבה שלו לג'יני, נכון, הדברים שהוא היה באמת הופכים אותו לאדם, לכל אחד מאיתנו, אין פה איזה משהו עמוק בעלילה או משהו קריטי או משהו כזה, תראו כמה רולינג מנסה לתת לנו את שני הכיוונים. נראה את זה בהמשך, אנחנו מכירים את זה, נכון, הוא יעשה את ההחלטות הנכונות, הוא יבחר בראוי ולא בקל, תכף נראה, אבל בסופו של דבר הוא אדם כמונו, וזה מאוד חשוב לה להשאיר אותו כזה. רוב הספר הרביעי הוא מכוסה בגלימה. למה הוא הרבה מהספר הרביעי במרכז הוא מכוסה בגלימת היעלמות? למה?
לא. לא, זה, מהספר הראשון הוא עושה כל מיני תעלולים וכולי. בספר השביעי הוא כבר מציל את העולם עם זה שהוא עם הגלימה ועם הוויתור עליה. מה הוא עושה ברביעי עם הגלימה? אולי בגלל שרוב הזמן הוא כזה ממש פורסם מגלל גמיר. אז מה הוא עושה ברביעי? מתחבא. הוא מתוך הבושה הולך עם הגלימה, מעדיף כבר לעבור במסדרונות במרכז הספר, כי הוא מתבייש עם כל הקטע של גביע האש כביכול שהוא נכנס לטורניר. כלומר, תראו שוב שהגיבור שלה הוא עדיין מאוד אנושי, וגם במכשיר שכביכול אוצר המוות, השימוש שלו הוא או להציל אחרים, או פשוט להשתמש בו, או לשובבות או משהו עלילתי, אבל לרוב אפילו להתחבא או מתוך הבושה. שוב, שאלה שאין לי תשובה מתוך הספר, אבל היא מעניינת ועוד מכשיר מעניין, ההגיגית, נכון? מה הארי היה רוצה להעביר להגיגית? את מה הוא היה רוצה להסתכל עליו אחרת, לשתף את האמת שלו עם מישהו אחר? אין תשובה בתוך הספרים, אם יש למישהו רעיון, מה הוא היה מעביר להגיגית בשביל מישהו אחר? שאולי הגיגית כאילו תבהיר דברים בעצם משם. שאלה טובה, נכון? האם היא יכולה כשהוא לא מודע? אני לא יודע. אין לו תפיסה של השאלה, זה לא כמו נגידה בלון שישב בדיוד, הייתה לו תפיסה שבה היה אחר. אחר היה בן נכון, אני עוצר אותך, אני אומר, אני משאיר את זה כשאלה, אבל שוב איזו שאלה, את מה הוא יעביר? ראינו מה סנייפ העביר, סנייפ העביר, נכון, 20 קטעים של כל חייו, הדברים הרגעים המשמעותיים, צריך לערוך אותם ולתת אותם להארי שיהיו משמעותיים, לא להמשך. זו שאלה מה הארי היה מוציא לתוך בקבוק או רוצה להסתכל עליו בהגיגית, וגם זה מן הסתם יגיד משהו עליו, לא נמצא בתוך הספרים, כן? אז שאחרים יוכלו לראות בעצם מה היה שם. יכול להיות, לרוב זה משהו אינטימי. מעניין שההגיגית היא משהו אינטימי. נכון, היא לא מוקרנת, ההגיגית לא, זה לא אתה מראה משהו, כי הרי המון דברים דמבלדור ידע והיה לו את הזיכרון של ההגיגית והוא לא השתמש בהם חיצונית על משרד הקסמים. זה משהו כן אינטימי שמישהו רואה ואתה יכול לשנות את הזיכרונות, כמו סלאגו, זה לא יהיה משהו אולי קביל, אבל זה מעניין. אני ממשיך הלאה, בסדר, אני יודע שאתם רוצים עוד להגיד. זה באמת יותר דוגמאות רק כדי להראות, תראו איך היא עושה את החיבור אלינו. כלומר, את כל השאלות שאני שואל פה, אפשר היה לשאול את עצמנו לאור הספרים או את הדמויות האחרות, והם היו אומרים לגביהם. שוב, את מי היית מחזיר עם אבן האוב? הזכרתי כבר, נכון, אז הארי בסופו של דבר יחזיר את הקרובים שלו שנרצחו, בשביל להשתמש בהם שוב כדי להציל את העולם. זאת אומרת, כדי להתמודד עם הסרסנים, ללכת איתם ביער האסור, רק כדי לא למות כרגע, או להתמודד ולמות ברגע הנכון, כדי שזה כשהוא גם יוכל לחסל את וולדמורט. זה אומר עליו הרבה, לעומת דמבלדור, נכון? לעומת האח מהמעשייה, לעומת אנשים אחרים, את מי הם היו רוצים בעצם להחזיר מהאבן, אולי גרינדלוולד שמוזכר לנו עם שרצה להקים חייזלים, צבא של חייזלים. אז הנה הדמות של הארי, הטהור, נכון, התמים, אפילו במכשיר הזה של להחזיר מהמוות, את האבן החכמים הוא לא רצה להשתמש, אלא רק למצוא ולהשמיד. ואת אבן האוב הוא לא רוצה, הוא רוצה להשתמש רק כדי שתעזור לו למות. הכל ככה בהפוך על הפוך אומר הרבה על הדמות שלו. בסדר, אפשר להמשיך עוד, כמובן יש לה עוד מכשירים שהיא בנתה, לא דווקא ביחס להארי, מהאנימגוס שלך למשל. כל זה הבאתי רק כאיזושהי דוגמה של תראו עד כמה הסיפור פה הוא רגשי ומחובר אלינו. עכשיו, זה קריטי, כי כשאתה כותב ספר כזה ש... אתה חייב שהקורא יהיה מחובר אל הדמות. אני יודע שיש הרבה אנשים שיגידו, אני פחות אהבתי את הדמות של ארי וכולי. בסדר, אני לא נכנס לזה, אבל בשביל לעבור 4,000 עמודים עם הספר ולחזור ולקרוא אותו עוד פעם, ושהוא יהיה חלק מהעולם שלך, ולכתוב עליו לפעמים ולחשוב עליו, אתה חייב שיהיה אכפת לך מהדמויות, מהגיבורים, וזה הרבה עבודה של היוצרת להצליח לעשות את זה ככה שאנחנו נתחבר את זה, ובעיניי, שוב, זה שהוא מחובר אלינו, ומצליח, והמכשירים האלה הם עוד כלי, תכף נראה עוד כלים, שיוצרים את החיבור האישי אלינו. עכשיו, אני עובר לכיוון אחר. כשאתה כותב את הסיפור, אתה צריך להחליט מאיזה נקודת מבט אתה מספר אותו. ורולינג עושה בחירה מעניינת, נכון? אם אנחנו היינו רוצים לדעת הרבה על העולם של הקוסמים, יש דמויות שיודעות הרבה יותר מהארי, ואנחנו בכל זאת נכנסים לעולם הזה דרך הדמות של הארי. לקחתי פה איזה שקף של ג'ון גריינג'ר, פרשן...
החשוב של הארי פוטר, שהוא אומר, אם כל השקופית הלבנה זה העולם של הידע שיש לנו על עולם הקוסמים, אז אפשר להגיד, נניח שדמבלדור יודע ככה, כן, כמו דיאגרמות ובן, יש איזשהו חלק גדול שדמבלדור יודע על העולם הזה, נכון? ויש חלק שסנייפ יודע, יש ביניהם חלקים משותפים כמובן, ודברים גם שסנייפ יודע אחרים על עולם הקוסמים, ויש לנו את וולדמורט, נכון? זאת אומרת, הנה שלוש דמויות שהידע שלהם לעומת הארי פוטר הרבה הרבה יותר גדול. אם הספר היה מסופר מנקודת מבטם, לנו כקוראים כביכול היה הרבה הרבה יותר מידע. בכל זאת, אם אנחנו צריכים לשים את הארי, אומר גריינג'ר בצדק, איפה הארי ייכנס כאן? ואיזה גודל של עיגול יהיה לו? הוא קטן זה ברור, נכון? ברעיון של גריינג'ר אומר הוא קטן, אבל יש לו את החיבור לשלושתם. זאת אומרת, נכון? וולדמור דרך הצלקת ההורקוקס ומה שחידר ביניהם, הנבואה והמעשים וכו', נכון? וסנייפ דרך השנאה והמורה וכו', ודמבלדור כמובן. כלומר, בתחילת הספר אנחנו, היא בוחרת שנהיה צמודים להארי ולא צמודים לדמויות אחרות, וגם זה חלק מהכוח של הספר, כן. נכון, זה מאוד חשוב לחיבור שלנו, נכון שהוא מתחיל שלא יודע כלום, ישן בחדר מתחת למדרגות עם מוגלגים, לא יודע שהוא קוסם, זה מאוד חשוב לחוויה שלנו. שימו לב שזה כלי מאוד חשוב לאורך כל הספר, לא רק בפתיחה. אגב, העיגול הזה ילך ויגדל, זאת אומרת, עד הספר השביעי, העיגול של ארי ילך ויגדל, שהוא יודע יותר ויותר מתוך מה שהדמויות האלה יודעות, וגם דברים שהם אף אחד מהם לא גילה על העולם הזה. כלומר, אנחנו יחד איתו נלך ונגדיל את הידע שלנו, אבל צריך לשאול את מה שחשוב פה, שאנחנו לא בגוף ראשון, אוקיי? היא יכלה גם לספר את הסיפור, אני, הרמיוני ורון, יצאנו, נכון, נכנסנו לחדר, ראינו את מגונגל, היא לא מספרת את הסיפור בגוף ראשון, אלא בגוף שלישי. תכף נראה את החשיבות של זה. אז מילה רגע על המספר, החלטה חשובה של יוצר שהוא כותב ספר, זה מי המספר, מה נקודת מבט, מספר ב... בספרות, בסדר, תמיד יש איזשהו מספר, זה כאילו אישיות או איזשהו קול שמאפשר ליוצר לא להיות בתוך היצירה, לא לספר את זה בעצמו, אוקיי? אז מדברים על איזשהו פרסונה, כן, איזשהו מסכה שיש, זה לא חייב להיות דמות, נכון? בארי פוטר זה לא דמות שמספרת. יש ספרים עם דמות שהיא חלק מהספר והיא עכשיו המספר, נכון? עם איזה סיפור מסגרת, יש ספרים שהדמות עצמה היא הגיבורה ומספרת, אבל תמיד יש איזשהו קול של מספר, במקרה הזה תכף נראה בגוף שלישי, כמו שאתם מכירים, אבל מה שחשוב, למה צריך את הקול הזה, זה מספר את הסיפור לנו, למאזינים, לקוראים, אבל אומר, לקחתי את זה מהסבר יפה של יונתן יבין, הוא אומר, המאזין הראשון והחשוב הוא קודם כל המחבר, הסופר. כלומר, רולינג קודם כל רוצה קול שיספר בחזרה את הסיפור שהיא המציאה לעצמה. אם הוא מעניין אותה וטוב לה וחייב להיות מחובר אליה, אחר כך אנחנו המאזינים הבאים, אבל אתה חייב, או ברוב המקרים, קול כזה, קודם כל עסוק בך. למה אני מתעכב על זה? כי נראה ששוב זה מרכיב מרכזי בחיבור הרגשי שלנו. היא בוחרת במה שנקרא מספר חיצוני מוגבל, נכון? כלומר, מסופר לנו עליו בגוף שלישי, הוא מוגבל בידע שלו, הוא לא יודע יותר, הוא לא מספר לי יותר ממה שהארי יודע. נכון? אם אנחנו בתוך חדר, נדע מה שקורה בתוך החדר, יש חריגים שבחריגים לכל הסדרה, נכון? יש חמישה פרקים שבהם בתחילת הספרים לא הארי הוא המספר, הוא לא צמוד להארי, נכון? כמו הילד שנשאר בחיים בהתחלה, הספר הרביעי, הפרק הראשון עם בית רידל, יש פרקים חריגים, אדון האופל בעלייה וכו', חמישה פרקים ועוד קטעים ממש בודדים שאנחנו לא יחד צמוד להארי, שכאילו נכנסים לזיכרון של, לחוויה של וולדמורט וכו', אבל הרוב הגדול מ-4,000 עמודים האלה, הם מגוף שלישי, אבל הכוח של זה, שאנחנו גם לא יודעים מה שארי יודע, פחות או יותר, גם את המחשבות ואת הרגשות שלו, ואת מה שהוא רואה סביבו, זאת אומרת, לא יותר ממנו. דרך אגב, לפעמים ארי לא חושף לנו מה הוא יודע, אוקיי? לפעמים הוא מסתיר, עוד כל כך התרגלנו, למשל עם הפליקס פליציס בשישי, ארי לא יספר מה, הוא לא יגיד לנו על התחבולה שהוא לא מזג מצדלת, שהוא לא מזג את השיקוי לרון, למשל בשביעי אף אחד מאיתנו לא יודע שארי כבר יודע על השרביט הבכור ומתכנן את הנפילה של וולדמורט, אנחנו לא יודעים את זה. יש כמה רגעים חריגים שהוא מסתיר גם מאיתנו מידע, לרוב המספר בעצם יהיה צמוד לרגשות לדברים, יש לזה כוח עצום.
לא נתעכב כי זה הרצאה שלמה, אבל לחיבור שלנו ולתחושה שלנו שאנחנו לא הארי, אבל אנחנו איתו. כלומר, אנחנו כאילו יודעים יותר ממנו, כאילו אנחנו שופטים אותו קצת מהצד, אבל בעצם אנחנו מאוד צמודים אליו ועוברים את הדרך יחד איתו, וגם מופתעים איתו כל פעם ונופלים במלכודות של העלילה, ואף אחד לא, ולא יודעים על מודי שהוא מתחווה, ברטי קראוט, בכל ספר יש לנו את הבעיות שלנו עם המידע והשינויים שעוברים, מתוך אותה תחבולה בנרטיב ואיך שמסופר הסיפור, גם זה חלק ממה שעושה את הספר. לפי דעתי, אם הוא היה בגוף ראשון, הרי היה הרבה פחות מוצלח. ודווקא היה מעורר הרבה אנטגוניזם אצל אנשים על הדמות שלו. פה אתה, האמת שאתה יכול להרשות לעצמך לקרוא וכביכול להיות ממרחק מהארי, לפחות בלוגית, אם כי אתה עובר איתו את המסע הרגשי ועובר איתו את כל התהליכים כל פעם מחדש. כאילו אנחנו חברים שלו גם כן. אנחנו חברים, אבל עוברים איתו את אותם דילמות. כאילו אנחנו בחברה הזאת שלו גם כן. נכון, נכון. אנחנו חלק מאותה חברה, לא יודעים יותר, ושוב, היציאות למספר שיודע יותר ממנו הן באמת שוליות, רק שאין לה ברירה. נכון, לפעמים היא עושה הגיגית, המציא המכשירים שנותנים לה, מכתבים, דברים שייתנו לנו עוד מידע על העולם, הרוב אנחנו באמת ביחד איתו, וזה מצליח לה. עכשיו, אני רוצה לעבור לעוד כיוון. אחד, ראינו את המכשירים הקסומים, ורגע קצת דיברנו על הנרטיב ועל הקול של המספר. לפני כמה שנים, פה הדבקתי את כל הפרקים לדוגמה של אבן החכמים. אחרי הספר החמישי, אבל בעיקר אחרי הספר השביעי, התחילו חוקרים של הארי פוטר לראות שהספרים כתובים במבנה קיאסטי, או מבנה טבעתי. כלומר שיש קשר בין הספר הראשון לספר השביעי, הספר השני והספר השישי, הספר החמישי והספר השלישי, והספר הרביעי הוא איזשהו ציר של הסדרה. ותכף נסתכל כאן שיש גם כל ספר היא כתבה בצורה קיאסטית את כל הספר. כלומר, דברים שקורים בפרק הראשון, תכף נראה בספר הראשון, יהיה היפוך שלהם וקשר אליהם בפרק שבדיוק נמצא מולו, בסיום. אני אראה כמה דוגמאות מהספר הראשון. שוב, זה יש לי הרצאות שלמות על המבנה הקיאסטי, אני מתמקד עכשיו לא בכל הדוגמאות, יש עשרות כאלה, יכולים ללכת לאינטרנט, או יש ספרים שיצאו על זה. תכף נראה למה זה חשוב לדמות של הארי. אוקיי, אז אני מדגים, הנה יש 17 פרקים בספר הראשון. כלומר, אם נסתכל על זה מבחינה קיאסטית, אז בעצם הטענה תהיה, נצפה שיהיה איזשהו קשר שהפרק התשיעי עומד במרכז, אוקיי? וככה סרטטית אתם מבינים שיהיה קשר בין הראשון ל-17, אלה שלקראת האמצע קשורים אחד לשני ויקרו דברים. עכשיו, זה בסדר שאם אתם יושבים ואומרים מה פתאום, לא שמתי לב לזה. גם אני לא, עד שלא קוראים קריאה קיאסטית, קשה לנו מאוד לשים לב לדברים האלה. כלומר, עד שאני לא קורא קודם את הפרק למשל העשירי, ואז חוזר לשמיני, אני לא שם לב לזה, אבל זה שם. תכף תראו על מה אני מתכוון, דוגמאות קטנות. למשל, בפרק האחרון, ארי בן 11, נכון, ניצל בנס מוולדמורט, הודות להקרבה של אמא שלו, קווירל לא יכול לגעת בו. אחר כך ארי עומד מול הראי של ינפתה, נכון, מול הזכוכית של הראי. הזכוכית כאילו נעלמת אחרי שהבבואה שלו קורצת לו, והאבן יוצאת ממנה למרבה ההפתעה. זה דיברנו, נכון? זה אנחנו מכירים. אם אני הולך לפרק הראשון, שימו לב, אותו דבר. שני הפרקים הראשונים. כמובן, אל תצפו שזה יהיה בדיוק פרק מול פרק, בוא נגיד מיקום בספר, יכול להיות שני פרקים מול שני פרקים וכו'. ארי התינוק ניצל בנס מוולדמורט, הודות להקרבת אמא שלו. ארי עומד מול הזכוכית הנעלמת בגן חיות, והנחש קורץ ויוצא ממנה להפתעתו. שימו לב לקשר הזה. הוא לא קשר שמישהו מאיתנו קורא את הספר ואומר, מגיע לסוף, מה? כבר פגשתי את זה? איזה סופרת עושה תבנית שכבר פגשתי? קשה לי להאמין, כאילו, אתה קורא, אתה יכול לקרוא 100 פעם את הארי פוטר, אבל לא בהכרח לחשוב שאי, כבר פגשתי את התבנית הזאת, ביחס להארי. עכשיו, היא לא תבנית טיפשית, שימו לב, יש פה קשר עמוק. כשהארי מסתכל, זוכרים את הקטע בגן חיות? הארי שמה הוא האנדרדוג, הוא זה שכאילו מרגיש, למה? הוא מסתכל בראי, וזה בדיוק כמו הראי של ינפתה, הוא רואה את עצמו. הנחש מקביל אליו, הנחש קורץ ואומר לו ככה זה כל הזמן. כלומר, הארי והנחש הם אלה שכלואים, נכון? הם אלה שכלואים ואחרים חושבים שהם נורמליים, אבל דופקים להם על הזכוכית ונועלים את הארי בחדר כי הוא קוסם והם נורמליים. יש קשר עמוק בין מה שקורה בספר הראשון והארי כאילו מזהה שם את עצמו. באנגלית זה גם, זה באמת כמו ראי, זה כתוב גלאס, כן, גלאס וגלאס. זה גם מראה וגם הזכוכית. אז בשני המקרים כאילו הזכוכית נעלמה, בוטלה הפרדה. בשניהם הארי ראה משהו מעצמו,
נכון? אבל אנחנו, זה נעלם לנו. זאת אומרת, עכשיו שאומרים את זה, אני לא חושב שיש מישהו בקהל שיגיד, ותכף נראה עוד דוגמאות, או, טוב, אתה כבר פיתחת את זה, זה מוגזם. נראה שיש עשרות כאלה. אבל זה מראה שלרולינג חשוב ליצור לי את הקשר הזה, את המהלך הזה מפרק לפרק, תכף נדבר על למה. אני ממשיך לעוד דוגמאות. אוקיי, עכשיו אנחנו פרק 15, אני הולך אחורה, אני עושה קודם את הסוף ואז את ההתחלה, סתם שנראה את האפקט. ופרק 14, מה קורה לנו שם? בפרק 13, הארי פוגש את הגריד, יוצא למסע במעמקי היער האסור, זוכרים? בעונש עם מלפוי, פוגש בוולדמורט, כלומר קווירל שהוא וולדמורט, ואז הגריד לא מצליח להציל את חד הקרן, וולדמורט שותה מדמו, שימו לב, מי שהיה בהרצאה על האלכימיה או מכיר, חד קרן הוא הסמל של אבן החכמים, באלכימיה. שתכף נפגוש את זה, הארי מחלץ את נורברט, את הדרקון של הגריד. אם אני הולך בדיוק לפרקים שנמצאים 4-5 בהתחלת הספר, אני מגיב בדילי, הארי פוגש את הגריד, לומד על עצמו ועל וולדמורט, נכון? הגריד הראשון שמספר לו על וולדמורט, אחר כך הוא יפגוש אותו, תוך כדי המסע למעמקי גרינגוטס, כדי להציל את אבן החכמים, הם הולכים להציל את האבן מהגניבה. הפעם, הם יצליחו להציל אותה פה, נכון? אבל את המקבילה שלה, את אחד הקרן, הם לא יצליחו בסיום. והארי פוגש את קווירל בקלחת הרותחת, והגריד מדבר על דרקונים בגרינגוטס. תראו כמה דברים שקורים באותם פרקים ובפרקים שעומדים מולם. ושוב, יש כאן קשר מעניין, זה לא רק להגיד, עשיתי לכם תבנית, הכפיתי את הדברים, היא מייצרת מהלך מההתחלה לסיום, נכון? זה כבר, זה הרבה יותר משמעותי בסיום, זה לא רק מדברים על וולדמורט שהוא קוסם, שהתקלקל, שאולי אין בו אנושיות, מה שהגריד מסביר, כבר פוגשים את וולדמורט בסוף וצריך להתמודד איתו. זה לא, בהתחלה הסוף טוב, הצלנו את האבן, בסיום הזה, בסוף הארי יציל את האבן, אבל בסיום פה חד הקרן ימות ווולדמורט ישתה מהדם שלו וכו'. אני ממשיך עוד על הדוגמאות. הארי של ינפתה, אוקיי, אחד עומד מול הנסיעה לרציף 9 3/4, רון והארי חולקים את החלומות, את החששות שלהם, משאלות הלב הכמוסות מול הראי, ובפרק ההופכים, פעם ראשונה ברכבת, ואותה שיחה גם על חוויות וחששות אישיים. שוב, מדגיש עד כמה הארי הוא אנושי, נכון, הפחד שלו, איך הוא יהיה כקוסם, איך הוא, כל הנושא שהוא מפורסם, רון, עם ההתנהלות שלו. תראו את המהלכים האלה, כשרואים את הכל ביחד בתור תמונה, זה מדהים בעיניי עד כמה היא תכננה את זה ועד כמה היא רוצה ליצור אצלנו איזשהו אפקט רגשי, גם אם הוא נסתר. אוקיי, ואז הפרק 10 ופרק 18, זה כמעט המרכז. כתבתי עד מאופך, רוורס אקו, במפנה, כמו שדמבלדור קורא לפריורי אינקנטטה. הארי מגלה את התלמידה שתהיה הידידה הכי טובה שלו לאורך הספרים, את הרמיוני, זוכרים את זה בליל כל הקדושים עם הטרול, והפוך, יהיה לו את הקטע עם סנייק במורה לשיקויים, שם הוא כבר יהפוך להיות ממש האויב הנפש המבוגר, בסדר? לא וולדמורט, אבל האויב האישי שלו שהוא חווה. כן. זה שאלה טובה, אם היה דוגמה אחת נניח בספר או שתיים, בסדר, תצטרכו להאמין לי או לבוא להרצאה על הקשרים הקיאסטיים שיש מאות דוגמאות כאלה, ואני רק מביא היום רק מהראשון, כי אנחנו קצרים בזמן וזה דוגמה. זאת אומרת, כשאת רואה מאות דוגמאות של קשר, שבדיוק כל פרק מול כל פרק, זה כבר לא יכול להיות במקרה. כדי לבנות, זה לא נקרא אפילו קיאסטי, זה נקרא מבנה טבעתי, רינג קומפוזישן, כדי לבנות דבר כזה על סדרה של 7 ספרים, תכף נראה את הקשרים בין הספרים קצת, זה, אתה חייב תכנון עמוק. ברור, יכול להיות שזה יוצא לה, אבל זה חלק מתבנית שאתה חייב מאוד מאוד להתאמץ אותה כדי לסדר אותה. אני אתן עוד כמה דוגמאות, סליחה, הגעתי לפרק ה... אוקיי, הגעתי לפרק התשיעי, שימו לב מה קורה בתשיעי, ארי מתמיין לקבוצת, זה דוק רב בחצות, ארי מתמיין לקבוצת הקווידיץ' של גריפינדור, אחרי שעובר מבחן אומץ, תעוזה, מצפון וכישורים על מטתה מול מלפוי, וכדור הזיכרון, תחת עינה הפסוחה של מגונגן. רגע. כלומר, שימו לב שהמרכז של הספר הראשון, זה אותו דבר שפגשנו עם המצנפת המיון שיש בהתחלה, מה שהיה בהתחלה והחוויה שלו שהוא מתמיין לגריפינדור, פה הוא עובר את המבחן האמיתי שלו, וזה מאוד מאוד משמעותי. זאת אומרת, הקטע עם כדור הזיכרון נראה קטע שולי כשקוראים את 7 הספרים. אבל זה בדיוק הארי כגיבור, נכון? הוא רואה מצב של עוול עם מלפוי שלוקח את הכדור מנביל ויורד עליו, הוא לא חושב, זה לא הרמיוני שעקרוני,
הוא מיד מגיב, נכון? הוא לא יודע שהוא יוכל לעוף על מטאטא, אבל הוא עף על מטאטא. הוא חייב לתקן כרגע את העוול, גם אם הוא יהיה לו צרות מזה, הוא חייב להגיב עם הלב, עם מה שבעיניו, עם המצפון. אוקיי? וזה יגדיר את הארי לאורך כל הסדרה. כרגע זה כאילו בקטנה, עם כדור זיכרון וכו', אבל זה רומז בשבילנו שוב את האומץ, התעוזה, כל התכונות שרולינג מכניסה להארי, כבר מתוך הספר הראשון היא מכניסה את זה למרכז. אני אתן דוגמה, לא רוצה לעייף אתכם כרגע עם חדר הסודות, תאמינו לי שיש שם עשרות מכאלה, רק דוגמה לציר שיש בחדר הסודות, מהתחלה, אמצע וסוף, יש קשר ביניהם. בפרק הראשון והשני, הוא הולדת הגרוע ביותר וההדרה של דובי, בין המרביצן הסורר, זה הפרק המרכזי, ו... סליחה עליו. או שזה לא מגיע, או שזה... והפרס של דובי. אז דובי מגיע בהתחלה, שימו לב, דובי מופיע פעם ראשונה בסדרה, מופיע ביום הולדת של הארי, מנסה לכלוא את הארי, שלא יצא להוגוורטס, נכון? כדי להציל את הארי. מה קורה בפרק האמצעי? עוד פעם דובי מופיע שוב, הפעם הוא מחשף את המרביצן, גם זה פוצע אותו, נכון? אבל בשביל להציל את הארי. ובסיום, הארי עצמו יציל את דובי, ישחרר את דובי, נכון? ממלפוי, וכאילו יוליד מחדש את יאפשר אותו, יאפשר לו להיות גם אדון חופשי. למה אני מביא את הדוגמה הזאת? שימו לב שוב את הציר של הסדרה, את מה שהארי קורא לו פה. הוא מציל את דובי, לא, שוב, כמו המקרה שאמרתי עם נביל, לא כי זה צריך, הוא לא הרמיוני עם אלרגיה, כן, עם אלרגיה ורווחת גם אדוני הבית, לא, זה לא תיאורטי, זה לא אידיאולוגי אפילו, זה עכשיו הוא מחליט ברגע שהוא נותן גרב לדובי והוא משחרר אותו ושזה לא צודק היחס אליו, זה, שימו לב לאיך הארי פועל כל הזמן מהלב ומתוך איזו תחושת מצפון שהוא פשוט פועל, במקרה הזה שוב דובי יופיע, לא במקרה בשלושתם, אגב, יהיה לזה היפוך בספר השישי, בתור מבנה קיאסטי, בשישי שוב נפגוש את דובי בתחילת, שוב נפגוש איזשהו מהלך שקשור עם קרינצ'ר ועם דובי כמקביל. אני ממשיך. אוקיי, אז מה שהתכוונתי קודם, עכשיו אמרתי שעכשיו הראיתי דוגמה לבתוך כל ספר, אבל גם את כל הספרים היא בנתה ככה שאמרתי, כל ספר כאילו עומד, נמצא מול הספר שמולו, ויש המון המון קשרים והיפוכים ביניהם. אני מביא רגע דוגמה קטנה רק מ-1, 4 ו-7, דברים שקורים על הארי, רק על הארי, הקיאסתי זה על כל הסדרה, להארי בשלושת הספרים, ותראו את המהלך שהיא מעבירה אותנו, סמוי, אני מדגיש סמוי שאנחנו לא מודעים לו עם החזרות האלה. למשל, אוקיי, יש הופעה ראשונה של הארי בספר הראשון, בארון, נסתכל בארון שלו בחדר שינה, בארון השינה, אין לו שם ממש חדר, נסתכל על החושב על הצלקת. בספר הרביעי הוא עוד פעם יופיע בפרק הצלקת, הפרק הראשון שרואים את הארי אחרי בית רידל, עוד פעם יחשוב על הצלקת, וגם בשביעי, פעם ראשונה, שם עם הכוס שדדלי, שהוא חושב שדדלי עשה לו מלכודת, מי שזוכר עם הכוס די, עוד פעם הוא יערהר בצלקת שלו בשביעי, 1, 4, 7, יש לי איזשהו מהלך, כמובן עם מה שקרה עם הצלקת הזה ומה שאנחנו יודעים עליה. אוליבנדר יופיע בספר הראשון בסמטת דיאגון, ידבר על השרביט של הארי ווולדמורט, על הקשר ביניהם, ועוד סליחה, עוד פעם ברביעי, עם שקילת השרביטים, שוב ידבר על הקשר ביניהם, ועוד פעם בשביעי, רק בשלושת הספרים האלה זה יופיע, יש איזשהו מהלך עם אוליבנדר במקטת הצדפים, נכון? ועוד פעם הוא ידבר על הקשר ביניהם, וגם פה יש איזשהו מהלך מהחידה הזאת בהתחלה, עד מה שאנחנו כבר יודעים בשביעי, ומה שהארי כבר כאילו עולה אפילו על אוליבנדר, להבין בשרביטים, מתוך מה שהוא לומד הייחודי. זה ממשיך עוד ועוד. אוקיי, הארי צריך להגיע לאבן ולוותר עליה, אמרנו, מבחירה בספר הראשון. בספר הרביעי הוא צריך להגיע לגביע הטורניר ולוותר עליו מבחירה. בספר השביעי הוא צריך להגיע לאוצרות ולוותר עליהם מבחירה. שוב, מדגיש את האופי של הארי, הוא הגיבור שמקבל אוצרות ומוותר עליהם, נכון? זה הגדולה שלו. לא לחפש אותם, כשהוא מקבל אותם, לא להשתמש בהם, לוותר עליהם, לא לראות בהם אוצר, אלא אם להשתמש בהם זה רק כדי להשיג את הדבר הנכון. וולדמורט מאבד את הגוף שלו בגלל הארי ובגלל ההקרבה של לילי, נכון? ונשאר חי רק הודות לרצח של אבא שלו. עם האורקוקס זה בראשון. ברביעי וולדמורט זוכה בגוף שלו מחדש בזכות הארי וההקרבה של לילי והרצח של דום רידל. זוכרים את הקטע בסוף הרביעי שהוא, נכון? ביורה שהוא חוזר שם על הגוף שלו. הארי נשאר בחיים פה בגלל הנרצחים בפריורי אינקנטטם. הנרצחים של וולדמורט בהיפוך יוצאים ומצילים את הארי, זוכרים? ההורים שלו, נכון, ואומרים לו, בעצם נותנים לו את השנייה הזאת שהוא יכול להגיע, מנחים אותו להגיע לגביע המעבר ומאפשרים לו להינצל,
ואז בשביעי עוד פעם יש היפוך, וולדמורט יאבד את הגוף שלו שוב, בגלל הארי ולילי. שימו לב שהארי יישאר בחיים הפעם בגלל הקרבת הדם, בגלל ההקרבה של לילי בספר הראשון, ובגלל לקיחת הדם שוולדמורט לקח את הדם עם ההגנה של אמא שלו בספר הרביעי. אני מקווה שאתם עוקבים, כי זה כן דורש ליטה בספרים, אבל אם יש למישהו כאילו אומר מה פתאום וזה תעצרו אותי. שימו לב, זה לא משהו שאנחנו קוראים, שאנחנו קוראים ליניארי את הספרים ואומרים, כבר פגשתי את זה, אני יודע מה הולך להיות, יש פה היפוך, זה הכל סמוי, ולפי דעתי מאוד משרת בהיבט הזה את הבנייה של הדמות של ארי, שאנחנו מוכרחים להתחבר אליה מתוך כיוונים סמויים כאלה של תבנית מעגלית שחוזרת וחוזרת ומעבירה אותנו את המהלך. ארי מקבל את גלימת ההיעלמות, לומד שהיא הייתה של אבא שלו בראשון, אמרנו בספר הרביעי הוא מכוסה בה דווקא מתוך הבושה מהחברים ומשתמש בה כמובן, ובספר השביעי הוא הפעם משתמש בה כדי להציל אותם, ולומד שהיא הייתה חלק מהאוצרות, אבל מוותר על השימוש במול וולדמורט, נכון? מוריד את הגלימה כשהוא מגיע ליער כדי למות, ואם הוא משתמש בה זה רק יהיה כדי להציל את האחרים. כלומר, גם פה יש איזשהו מהלך סביב החפץ הזה לאורך הספרים. כן. לוותר כי הוא היה יכול להגיע ראשון, והוא מחליט יחד עם סדריק דיגו, הוא מחליט לקחת אותו ביחד. זאת אומרת, הוא גם שם עושה את הדבר הנכון בצורה מאוד אירונית, כי בסופו של דבר הוא, כן, הוא לא יודע שזה שהוא היה הוגן כלפי סדריק, יביא לרצח של סדריק, שסדריק יעבור איתו לבית קברות. אבל הוא עשה שם החלטה של גיבור, שעושה את הדבר הנכון ולא הייתה לזכות בתהילה. שלושת הדוגמאות גם עוסקות בנושא של הספר, גביע האש בעצם הטורניר, נכון? אבן החכמים ואוצרות המוות. לילי וג'יימס מתגלים לנו בראי בספר הראשון, נכון? אחר כך הם עוד פעם מתגלים לנו בראי, כביכול בראי, לא בראי, בפריורי אינקנטטם, נכון? בסוף הספר הרביעי שוב יופיעו ויעברו לו, ובספר השביעי עוד פעם עם אבן האוב שהזכרנו. גם פה זה לא סתם להגיד, לסמן וי. הנה, הופיעו הארי ולילי בשלושת הספרים בהתחלה, באמצע, בסוף. זה המהלך שקרה להארי, מהספר הראשון שהוא עסוק יותר בעצמו, באמת בדבר האנושי של ההתמודדות עם המוות של ההורים שלו ומשאלת הלב, לרביעי שהם פתאום כבר עוזרים לו ממש עלילתית, נכון, ומסייעים לו, לשביעי שהם עוזרים לו כדי שהוא מזמן אותם כדי למות. אוקיי, גם יש היפוך, אגב, מי ששם לב, כשהארי מחליט שהוא אומר אני חייב למות אחרי סיפורו של הנסיך, הוא הולך שם בטירה, ואז הוא רוצה בהתחלה, הוא אומר אולי אני אראה עוד את הרמיוני או את לונה או את רון ואת ג'יני וכו', אבל אז הוא אומר, אבל אם אני אראה אותם, איך אני אספיק, איך אני אוכל לעשות את המשימה שלי? זאת אומרת, אם אני כבר אראה את האנשים החיים שקרובים לי, אני כאילו אתמכר לזה ולא אוכל לעשות את המשימה. בעיניי זה היפוך למה שדמבלדור אומר לו בראי של ינפתה, ששם הוא לא מצליח לוותר בהתחלה לראות את המתים, ודמבלדור אומר לו, נכון, אתה... אנשים התמכרו לראי בעצם, והוא פה התהפך. עכשיו, המתים אין לו בעיה, הוא רק מזמן אותם לרגע בשביל לעזור לו להגיע ליער, אבל את החיים הוא מפחד לראות, כי אז הוא בעצם יראה. זה ממש אותו מסר של דמבלדור ולדעתי של הספרים על המתים והחיים והאהובים. שימו לב, וולדמורט רוצח חד קרן בראשון, ניזון מהדם שלו כדי להישאר בחיים, אבל נכשל ברצח של הארי בראשון עם קווירל. וברביעי, וולדמורט ניזון מדמו של הארי, כלומר, לוקח את הדם שלו לשיקוי כדי לחזור לגוף שלו, אבל נכשל שוב פעם בניסיון לרצוח את הארי, נכון? בגלל עוד פעם ההורים שלו והפריורי אינקנטטם וכו'. בשביעי, וולדמורט נכשל ברצח של הארי בגלל הברית הדם עם אמא שלו, נכון? ובגלל הבחירה של הארי למות כמו אמא שלו למען האהובים שלו, למען כולם. רואים שוב את המהלך, זאת אומרת, כאילו חזרה על אותה תבנית, ואנחנו רואים גם את השינויים ואת הצמיחה של הארי בתור גיבור שיעשה מה שאימא שלו עשתה בשבילו כלפי כולם, נכון? זה עובד לו, אחר כך אי אפשר כל הלחשים של וולדמורט לא עובדים, נכון? הוא לא מצליח כבר לעצור אותם אחרי כביכול שהוא חושב שהוא הרג את הארי אחרי קינסקרוס. שוב, תראו את המהלך הסמוי שרולינג מייצרת לנו. עוד דוגמה אחת ככה, יפה, מעניינת. הרבה פעמים גיבורים בספרות מתמודדים, גיבורים מתמודדים עם דרקון, אוקיי? עם איזושהי מפלצת, זה גם משהו סמלי. יש לזה משמעויות סמליות של המסע שאני עובר, הגיבור בעצם עובר. גם רולינג עושה לנו את המסע הזה עם דרקונים, באיזה שלושה ספרים יהיו לנו את הדרקונים? ברביעי יש, בשבע. אתם צודקים, נכון? זאת אומרת, אם נלך על דרקון ממש, יש גם בסיליקס שאפשר לראות בזה מקביל בהיבט של הגיבור, ויש עוד דוגמאות, אבל הדרקונים ממש יש לנו קודם כל בראשון עם נורברטה, נכון? נורברט?
שימו לב ששם הארי לא מסוגל להתמודד עם הדרקון, מבחינה סמלית גם, כלומר הוא תינוק, הוא כאילו עם דרקון תינוק אפילו הוא לא יכול להתמודד, הוא מעביר אותו למבוגרים. צריך שצ'רלי יבוא והוא יעביר אותו כאילו למבוגר אחראי, הוא לא יודע מה לעשות איתו, זה מסמל גם את המצב של הארי בגיל 11, שוב כגיבור מה הוא עושה מול דרקון. לראות אותם אבל מאוד מפחד ממה שהוא צריך, וזה מביא אותי באמת בספר הרביעי, הוא עכשיו צריך להתמודד עם דרקונית בוגרת, אימא, ששומרת על הביצים שלה, נכון? הוא צריך אבל להתמודד אבל לא להרוג אותה, נכון? אז הוא לא אמור לפגוע בדרקונית, הוא רק אמור לנצל אותה, לקחת משהו ממנה, אבל הוא צריך להיאבק בה, הוא בקושי בקושי מצליח, נכון? הוא כבר לא המצב שהוא מעביר אותו למבוגרים, אין ברירה, הוא מתמודד לבד. ברביעי זה גם מסמל, תראו את הרביעי, הוא הופך להיות הרבה יותר בוגר, הפך. לגמרי, זה ממש מסע התבגרות, מה שאני רוצה להראות על הדרקונים מסמל איזשהו מסע התבגרות, זה מסע התפתחות של הגיבור. אוקיי, כלומר, סוף זה יגיע. ארי נאלץ להתמודד מול דרקון, לברוח ממנו תוך לקיחת הביצה, ניצל בקושי, ואז בשביעי, נכון, יש לי שוב את סגירת המהלך. ארי משחרר הפעם דרקון, נכון? הוא רוכב עליו, משתמש בו לצרכים שלו. שימו לב, הוא לא הרג את הדרקון. יש קטע, פה הגיבור, הוא לא הורג אותו, הוא להפך, הוא מצליח לקחת את הטוב שבדרקון פה, אבל לא לגנוב ממנו את הביצה. פה הוא כבר, הוא מחליט, הוא מנהל את זה, הוא משחרר את הדרקון בגרינגוטס, והוא רוכב עליו. הוא לא שולט בו, הדרקון הוא עיוור, הוא לא שולט עליו, אבל הוא כבר כאילו תופס את הגל, נכון? וממשיך את האנרגיה, הוא כמו בג'ודו. הוא הולך עם מה שהדרקון מביא, למרות שכאילו עדיין הוא לא יודע לשלוט בו, מבחינת ההתבגרות, מבחינת הגיבור, יש לו דרך, אבל הוא כן כבר נמצא במקום אחר לגמרי. במובן הסמלי אני מדבר כמובן לא בעלילה, אבל תראו עד כמה היה חשוב לה לזרוק את זה ב-1, 4 ו-7, גם אם נוסיף את הבסיליקס ועוד מפלצות מקבילות, זה רק ישלים את המהלך הזה של מה שקורה להארי, אבל בלי ספק אנחנו רואים את ההבדלים האלה. עכשיו, בלי לפתוח הרבה, מי ששמע על האלכימיה, הדרקון זה גם, יש לו משמעות אלכימית, מסמל, הביצה בהתחלה היא ביצה שחורה, נכון? בראשון, ואחר כך היא ביצת זהב, ויש מהלך אלכימי ושלבים שהארי עובר גם בהתבגרות שלו באלכימיה, לא מרחיב על זה היום מקוצר הזמן, אבל אם מישהו זה אומר לו משהו, זה כמובן, הרמזים נמצאים שם. שוב, פשוט קטע מעניין שהיא שוזרת שם ועוד בולט פה גם בהיבט הכאסטי של הארי. כל הדבר הזה היה לא, לא רק לדבר על קיאסי, אלא באמת להגיד, תראו עד כמה הדמות עמוקה מחוברת אלינו. יכולתי להביא עשרות ציטוטים של ארי מהספרים, והיינו אוהבים את הציטוטים ונהנים. באמת רציתי להראות רגע משהו, כיוון אחר, אבל למה הספר כל כך מצליח? המון ספרים כתובים טוב, אנחנו אוהבים אותם, מעטים עכשיו בדור הזה, שכל כך נוגעים רגשית, שחוזרים, שקוראים אותם, שבאים להרצאות עליהם מכל הגילאים, שמזדהים איתם, ואחד השאלות זה למה? אני מנסה לתת חלק מהתשובה, כמובן, לא את הכל. היבט אחר, אמרנו בסוף הספר הרביעי אנחנו מגיעים לקטע של הבחירה בין הנכון לבין הקל, הוא מופיע רק פעם אחת, נאום של דמבלדור אחרי רצח סדריק דיגורי, אתם בטח מכירים, דמבלדור אומר, זכרו את סדריק, זכרו אם יבוא היום שבו תצטרכו לבחור בין הנכון לבין הקל, זכרו מה קרה לילד שהיה טוב ועדיב ואמיץ, שנקלע לדרכו של הלורד וולדמורט, זכרו את סדריק דיגורי. אוקיי, עכשיו, הקטע הזה בסוף הרביעי, שוב, בבית קיאסי, כאילו זורק אותי אחורה וקדימה. שלושת הספרים הקודמים, ארבעת הקודמים, שלושת הספרים קדימה. זה ממש הבסיס של הארי פוטר, נכון? הרעיון שהארי מגשים, וכרגע עם הארי עצמו. הארי הוא הדמות שיבחר בדבר הנכון, באנגלית זה right, between what is right ו-easy. כלומר, הדבר הראוי, הצודק, לבין הדבר הנוח. לא, הקל במובן גם של נוח, נכון? והארי יהיה גיבור לא כי דמבלדור אמר את זה בפעם אחת, כי אנחנו כולנו חווים את הארי פוטר על רקע הדבר הזה. כן. אני? כן. אוקיי, אז דווקא במקרה של סדריק דיגורי, אז כאילו הוא היה, דווקא כן היה צריך לבחור בקל, ולא בנכון, כי הוא היה בוחר בקל ולא בנכון, אז סדריק היה נשאר בחיים. אבל זה הנקודת מבט שלך שמסתכלת שהמטרה היא רק סדריק. זה הארי לא יכול לדעת, אוקיי? יש פה עניין של כוונה, זאת אומרת, הארי הוא לא שולט... הוא לא שולט, רגע, אין שליטה... אצל רולינג אין שליטה, זה מוסר של הכוונה, בהיבט של... הוא לוקח אחריות כרגע, כמו שהוא הולך להציל את סיריוס.
בסוף הדברים השתבשו ובסוף זה יביא את סיריוס לשם, אבל הוא מחליט לפי הידע שיש לו ולפי מה שצריך לעשות ולא את הדבר הקל, אז הוא עושה אותו, הוא מחזיר, אני מתכוון את הדבר הנכון, הוא מחזיר את הגופה של סדריק, איתו, חשוב לו להחזיר את הגופה, אוקיי, לשם. הוא כל הזמן עשה את ההחלטות, הוא שיתף את סדריק במידע שהיה לו על הדרקונים, הוא כל הזמן בוחר, כמעט כל הזמן, נראה שיש לו גם נפילות, הוא בכל זאת אנושי, אבל הוא משתדל כל הזמן לעשות את הדבר הנכון ולא את הדבר הנוח או הקל, לעומת רוב עולם הקוסמים. זה דווקא, כל הדברים האלה שמשתמשים, כי עושים את הדבר הנכון, רק בגלל הידע שלו, זה דווקא מראה שהוא כן צריך לעשות את הדבר הקל. לא, אז... התשובה שלך מתייחסת לתוצאה, התשובה שלי, לפי דעתי של הספר, מתייחסת לדבר, הדבר הנכון הוא לא, שימו לב, זה what is right, זה לא what is correct. אוקיי, okay, what is right, כלומר זה מכניס את ההיבט הערכי, מה ראוי, לכן אני, התרגום אולי יותר נכון, מה ראוי, מה צודק, מבחינה מוסרית לעשות. כשאתה יודע שוולדמורט עלה, האם עדיף להשתיק את זה, לא לגלות לכולם? כשאתה רוצה להראות לאנשים כמו משרד הקסמים שאתה עושה משהו, האם לעצור את סטן שיינפייק ולהגיד שעשית מעצרים, או לעשות את הדבר הנכון והקשה, ולהודות שטעית כל השנים ושיש פה מאבק וכו'. כל הספר רווי בבחירות שצריך לעשות שהן קשות, האם להשתמש בשיקוי בשביל ג'יני, או לטובת למען טובת הכלל. כל הספר כולו, הארי הוא זה שתמיד כמעט יבחר בדבר הנכון. כשהוא לא בוחר בדבר הנכון, אנחנו רואים נסיבות מקלות, או שהוא משנה את הדעה שלו, כמו ההתמכרות שלו קצת לאוצרות בספר השביעי, עד שהוא ככה, עד שדובי מת, ואז הוא מתפכח מזה ומבין שהוא צריך ללכת בעקבות האורוקסים ולוותר על האוצרות. רוב הזמן, לפי דעתי, הוא בוחר בדבר המוסרי. לא נכון מה יצא בסוף, אוקיי? נכון, ואפילו בדרך כלל, אני ממשיך ועונן, זה מתייחס למה שאתם אומרים, כן. אני לא חושבת שהארי ויתר לגמרי על ההוצאות, כי הוא עדיין אחרי שדובי מת, הוא שאל אותו ליוונדר אם הוא יודע משהו על הוצאות המוות. הוא לא ויתר, מבחינתי הוא ויתר גם על לעצור אותם, הרעיון בהוצאות לעצור, זאת אומרת הוא טרז'ר, זה שאתה, הבעיה הייתה אצל דמבלדור גרינדלוולד וולדמורט, לא וולדמורט, מי שאתה תופס את זה כאוצר, ושם הלב שלך, כמו המשפט עם הלב והאוצר מה... כלומר, הבעיה שארי מבין שמה שהוא צריך זה ללכת למרות שאין לו ידע והוא לא מבין למה דמבלדור לא גילה לו הכל, הוא צריך ללכת בעקבות הדרך הנכונה כרגע להתעסק בחיסול של וולדמורט וללכת במסלול הזה, והוא כן מוותר עליהם, הוא מפיל את האבן, זוכרים שהוא מפיל את האבן ביער, מוריד את הגלימה, לא משתמש בשרבית שהוא יודע ששולט על שרבית הבכור, הוא גם מוותר על השימוש ובסוף רק משתמש כקוריוז בשרבית הבכור, כאילו לתקן את השרבית שלו ולהשתמש בשרבית שלו ולהיפטר מהשרבית. זה הכוונה שלי. שימו לב מה רולינג אומרת על הנאום הזה בהקשר של הארי, בהקשר בכלל. זה נאום, הנאום של דמבלדור על הבחירה בין הנכון לבין הקל, אומרת רולינג היה המפתח עבורה. זה ציטוט מתוך ראיון. הבחירה בין מה שנכון לבין מה שקל, בגלל שככה הריצות מתחילה. עם אנשים שמגיבים באדישות וצועדים בנתיב הקל והנוח, לפתע מוצאים את עצמם בצרה גדולה. זו לדבריה הייתה הפעם הראשונה שבה היא בכתה במהלך הכתיבה של הסדרה. אפילו פרק הפתיחה בספר הראשון שהתבסס, היא הבינה זאת בדיעבד, על המוות של אמא שלה, אפילו זה לא גרם לי לבכות, רולינג אומרת, מעולם לא בכיתי בכתיבה עד שכתבתי את החלק הזה שהקראתי. כלומר, תראו גם פה עד כמה בשבילה זה אישי. ספר שעברנו ארבעה ספרים עם הרבה דברים אישיים, ודווקא כאילו משהו פוליטי, או כביכול אמירה שהיא מנותקת, היא הכי מחוברת גם אליה ורוצה שאנחנו נקרא את זה עם הארי, זה משנת 2000, כן, אחרי הרביעי, וממשיכה ואומרת, ברעיון אחר שם באותה שנה, מאוד חשוב עבורי הקטע שבו דמבלדור אומר שאתם צריכים לבחור בין מה שנכון, ראוי, צודק, לבין מה שקל ונוח. זו ההגדרה המארגנת, כן, זה הסטאפ של שלושת הספרים הבאים, כולם יצטרכו לבחור בגלל שמה שקל הוא לעתים קרובות לא נכון. אוקיי, זאת אומרת, גם היא מדגישה את זה, ואנחנו לא צריכים את הרעיון איתה כדי לראות עד כמה זה משמעותי להארי, ואז השאלה, שוב, בעיניי הארי מתחבר אלינו כי גם אנחנו רוצים לעשות את הדבר הנכון, גם את זה התייחסה בעקיפין, מישהו ששאלו אותה, האם את מרגישה שהארי פוטר הוא מודל לחיקוי מוצלח עבור הדור הנוכחי? והיא אומרת, בסדר, זה בשנת 2005, אחרי השישי,
אני רואה בארי מישהו שנאבק לעשות את הדבר הנכון, שאינו חף מפגמים, שפועל בפזיזות כמו שהיית מצווה ממישהו בגילו לפעול, אבל שהוא בסופו של דבר אדם מאוד נאמן, ואיש מאוד מאוד אמיץ. לכן, כמה שיש פה תכונות שאני מעריצה ביותר, הייתי אומרת שהוא מודל טוב לחיקוי. זה לא אומר שהוא קדוש, אבל בכנות מי כן. אבל אני חושבת שאתם רואים מספיק מהעולם הפנימי של הארי, מפעילויות התודעה שלו בספרים, כדי לדעת שהוא בסופו של דבר אנושי, נאבק לעשות את הדבר הנכון, וזה ראוי בעיניי להערצה. אז הנה שוב חיזוק גם של עד כמה זה המשמעותי. אנחנו שוב לא באמת צריכים את הרעיון, כי אנחנו חווים את זה עם הארי, את אותו קול המצפון, את אותו אחד שנאבק, גם אם הוא לא תמיד מצליח, אבל הוא ימשיך להיאבק על הדבר הנכון. עוד נחזור להיבט הזה גם בהמשך. מכיוון אחר, קריאנוס הציעו כבר ערך מ-2007, אולי קודם, שאנשים שקראו את הסדרה אמרו, בעצם יש לנו כל הזמן, אנחנו נמצאים באותו חדר לרוב עם רון, הרמיוני והארי, ועוברים את המסע הזה בתור שלישייה ולא רק בתור דמות יחידה. ואז עלה בעצם הרעיון שאולי הרונים כותבת, או אפשר לקרוא את זה, כותבת את המודל של השלישייה, לפי הרעיון של פרויד על המבנה של המבנה של הנפש, בסדר, המבנה הסטרקטורלי, שבו יש את האיד, בעצם את הדחפים, את היצרים, אוקיי, שמקביל לרון בהקשר הזה, נכון, הדבר הבסיסי, הוא עכשיו רעב, הוא עכשיו חייב לעשות משהו, מסתכל על הדבר הפשוט יותר, המיודי יותר, ונכנע הרבה פעמים לאותם יצרים שלו. יש מצד שני את הסופר אגו, בהקשר הזה הרמיוני, נכון? המצפון, האידיאולוגיה, החברה, הנורמות שהחברה בעצם מעבירות עליך. פרויד דיבר כמובן על הנפש של כל אחד מאיתנו, ואפשר לקרוא את הספרים, כן, יש לעשות את הקריאה הזאת בעצם ככה שהארי הוא האגו, הוא האני, העצמי שמתפתח, כשבכל הספרים האלה לא סתם רון והרמיוני רבים כל הזמן ונאבקים, והארי כאילו מתוך המצב הזה הוא מאזן, גם מצליח לאזן בין שניהם, וגם מתבגר שמסע ההתבגרות שלו הוא חלק, בעצם צריך לקרוא אותו כשלושת הדמויות. אני לא טוען כאן, אל תצאו מהרצאה ולהגיד, זה רק, אין רון והרמיוני, זה רק סמלי, זה רק סמלי בשביל הדמות של הארי, זה לא דמות אחת בעלילה שעברה ורק אנחנו לא שמנו לב. אפשר לראות את הקריאה הזאת, יש לה יתרונות, שעכשיו אני יכול לראות הרבה ממה שקורה להארי מתוך ההתפתחות הזאת, אוקיי? מודל אחר שמישהו הציע, למשל זה, אפשר לראות את זה גם כמו body, mind וspirit, אפשר לראות את הרמיוני ככל שוב של השכל, נכון? ורון ההיבט הגופני והארי הרוחני, נכון? אפשר להתייחס אל הריפטיך, אל השלישייה הזאת, אל הטריו הזאת בתור משהו שמתפתח, זה כן מייצר גם אצלנו, כן גורם לנו, בוא נגיד שהוא יישאר בחיינו בגלל החוויה שקורית לנו דרך הוויכוחים שיש להם כל הזמן והדיונים. עכשיו זה לא נשאר סטטי, שימו לב ש... קודם כל, כמו שיש דוגמאות שאנחנו פוגשים מה כל אחד מהם היה אומר. בוא ניקח את היחס לגמדוני הבית. ושוב, אני יודע שזה נושא כזה שאיך שמתחילים לדבר עליו, כולם רוצים להגיד על הגמדוני בית. לא נהיה עכשיו בשאלה העקרונית מה רולין בדיוק רוצה עם גמדוני הבית ובוויכוח, כי הוא קיים בספר. נתמקד רגע בשלישייה. ראינו, נכון, יש את הרמיוני שהיא סופר אגו. היא מגלה שיש עבדים. מתי? בספר הרביעי. לא במקרה, נכון, הספר שבו הארי נפתח אל העולם, הספר של ההתבגרות, הספר שהוא מתחיל לגלות על העולם שכבר היה תמיד כזה, דברים שהוא לא ידע שיש 100 גמדונים בהוגוורטס שהכינו לו את כל הארוחות וסידרו. ואז השאלה איך מגיבים, והרמיוני מבטאת את כל המצפון, המוסר, איך זה יכול להיות, יש פה עבדים, נשלו את הארוחה הזאת עם עבדים, צריך להציל אותם. אני לא אומר את זה עכשיו בביקורת, אוקיי? אני בחצי הומור בגלל איך שזה מוצג בספרים, אבל הרמיוני ללא ספק פה כסופר אגו, בהקשר הזה אפילו יותר מדמבלדור ומהגריד, כדמויות טובות ואחרות, נכון? היא מבטאת איזשהו קול עקרוני שלא ייתכן שלשעבד את האנשים האלה, אפילו אם הם לא רוצים כרגע. זה הרמיוני. אנחנו שומעים את הקול השני של רון, לכאורה, שבכלל לא נמצא שם בהתחלה. זאת אומרת, רון הוא כרגע רעב והכין את הארוחה ושיהיה יותר נוח בחדרים, והוא מזלזל בעצם, קורא לזה אלרגיה, מזלזל וכו'. והארי, זה שאלה, הוא לא מצטרף ממש להרמיוני, נכון? אבל הוא פועל שוב עם הלב, שימו לב, נכון? הוא יציל את דובי לא בגלל שזה עקרוני, כי עכשיו הוא ראה את דובי ואיך מתייחסים אליו, והוא עכשיו יציל אותו. הוא יתייחס אל קריצ'ר אחר כך כי ככה הוא מתייחס לאנשים, לא כי עקרונית צריך לשחרר את גמדוני הבית. זאת אומרת, שאלה, אני רוצה להראות פה שזה לא שהארי הוא מנותק והוא רק שומע את שני הצדדים ומתפתח, הוא פשוט זה שתמיד, הוא לא השתנה שם, הוא תמיד הלך עם הלב. הוא תמיד הגיבור שזה בא לו, אבל זה לא בא
קודם אידיאולוגיה, קודם מצפון, קודם לא מצפון, מצפון זה מה שיש לו. אלא הוא פועל מיידית מתוך המצפון שלו, גם אם זה לא פתר את הבעיות בעולם. אבל כרגע הוא מגיב, מאוד מעניין הקו הזה, אגב הם כולם משתנים, נכון? גם הרמיוני תוותר, היא לא תוותר על השחרור שלהם, אבל היא תעשה את זה דרך אם להפסיק להכביל להם כובעים ושיקחו אותם, נכון, כאילו לשחרר אותם. ורון התייחס בצורה טובה לקריצ'ר בסופו של דבר, נכון, ויגלה את היתרונות שבו, אבל הם לא הצטרפו לאלרגיה. שוב, תשימו לב, ברקע יש לנו עוד סופר אגו שזה דמבלדור, נכון? לאורך כל הסדרה דמבלדור עובר מאלוהים, שנתפס אצלנו בספרים הראשונים כאילו אלוהים, נכון? המקביל, השיחות סיכום בסוף, לאדם עם פגמים, אבל הוא נשאר איזשהו קול סופר אגו, איזשהו מוסר ומצפון של הארי. אבל מה קורה להארי עם הרמיוני ועם רון ועם הקולות אפילו של דמבלדור? הוא ממזג אותם לתוכו. שימו לב את השיחות שהארי כאילו מנהל עם עצמו כבר בשביעי, מה הרמיוני הייתה אומרת. נכון, מעדן אותם, אבל יש הקולות... מעדן, אמרתי, אבל גם מעדן, כאילו יש לו גם עידון, אבל גם הוא הופך להיות... דמבלדור אומר לו, איש טוב יותר ממני, כלומר, לופין, אני רגע חורק מהשלישייה, כאילו גם לופין ודמבלדור, הקולות המצפוניים, היותר סופר אגו, הארי אימץ אותם, היה בו תמיד אותם, והוא אפילו מצליח לעלות עליהם, נכון? כמו עם לופין והאקספליארמוס, שלופין יורד עליו, למה אתה משתמש בלחש הזה? נכון, לופין אני רוצה, הוא לופין וטונקס, זאת אומרת, הארי ודמבלדור בקינסוס, כל השיחה בקינסוס היא שיחה שהארי כבר התעלה בעצם על הדמויות האלה, והוא כבר כאילו לא זקוק להרמיוני שם, אבל זה גם לא שהוא בדיוק השתנה. שימו לב, תמיד היו בו את התכונות האלה בבסיס, אבל הוא כן התחזק וחווה את הדברים האלה מהצד. בסדר, דוגמה נוספת, אמרנו איך הם מתייחסים, זאת אומרת, זה לא מקרי, כי אני מקריא את הציטוט מהשביעי. אני חושבת שאתה צודק, אחרי שהם שומעים את המעשייה על שלושת האחים, זה רק סיפור מוסר, ברור איזה מהמתנות היא הטובה ביותר, ואיזו עדיף לבחור. שלושתם דיברו פה אחד, הרמיוני אמרה הגלימה, רון אמר השרביט, והארי אמר האבן. ולביטו זה בזה שחק משועשעים, שחק מופתעים. וזה שוב בדיוק אבל המסע הזה, נכון, של ה... שוב, הארי יודע עקרונית שצריך את הגלימה, הוא יקבל את מה שהרמיוני תגיד, אבל עם הלב שלו כרגע, בשלב הזה הוא נורא רוצה את האבן. ורון הוא באמת המיידי וצריך את השרביט וכוח ומה שחסר לו ושהוא מרגיש שהוא יהיה כאילו לבד. והרמיוני פה הולכת, היא פשוט עם כל המוסר, היא אפילו לא הולכת כאן עם הלב שלה, אלא באמת הולכת עם מה אמורים לבחור. דרך אגב, לא העמקתי עכשיו, אבל זה קטע נהדר, הקטע הזה של המעשייה, שקוראים את המעשייה ביחד שלושת הדמויות, ועוד רואים אקסנופיליוס אומר, זה ממש איך הדמויות שלהם, איך הם מגיבים אל המעשייה, איך הם מפרשים אותה. רון שאומר, זה רק סינדרלה, זה סתם סיפורים, נכון? הוא כן, הוא מבין שזה מעשייה, אבל הוא כאילו מזלזל בה. ואומר להרמיוני, די, מה את כל הזמן קוראת, מה יש לך כבר לקרוא את הסיפור הזה? הרמיוני שאומרת, כן, זה נכון, זה לוגית, יש בזה משהו, אבל לא מצליחה להתחבר לזה לעומק, וגם היא מזלזלת בזה, אומרת, זה שטויות של קסנופיליוס, אין באמת תוצרות, הם לא קיימים, נכון, היא תקועה בלוגית. ואבי שהולך עם הלב, נכון, שאומר, אני לא יודע, אבל מרגיש, והוא מצליח בסוף גם לתפוס את המסר של המעשייה, שהוא לא המסר של קסנופיליוס, ללכת לחפש שלושה אוצרות. והוא גם לא המסר שזה סתם סיפור שרד לזלזל באיזה סיפור ילדים בזלזול. הארי בעצמו מצליח, בסופו של דבר עושה את הקריאה העמוקה של המעשייה, ויהפוך להיות נכון המקביל של האח השלישי, ואנחנו יחד איתו. כלומר, היא משתמשת בשלושת הדמויות האלה, בין אם רואים את זה בהיבט של פרויד, במודל של הנפש, או במודל אחר, של שלישייה, אנחנו בעצם עוברים את המסע לא רק עם הארי, אלא גם עם שלושתם, תוך שכל אחד מהם הוא בן אדם. מתבגר, הרמיוני כבר מתבגרת, זה לא הרמיוני של הספר הראשון עם החוקים, זוכרים אותה, נכון, עם שיותר גרוע שיגרשו אותנו מהוגוורטס, מאשר למות, ושהיא לא יכולה לעבור על החוקים, היא מציקה. היא התבגרה כמובן, רון התבגר, התעדן, לקח דברים, והארי, המרכז שלנו, ממש בעצם עולה עליהם בהיבטים האלה, ונשאר תמיד גם עם אותו הלב, אותו קול של המצפון. כדי שתאפשר לו להשתמש בעבר, כדי להפיץ את זה שני טקסטות, כי הוא עושה
כן, הוא כאילו משתמש, אני ממשיך מתך, הרי בסוף הוא כן משתמש בשלושת האוצרות, אבל לא משתמש בהן. זאת אומרת, נכון? הוא כאילו ילך עם הגלימה עד שהוא יוכל להוריד אותה ברגע הנכון כדי להיות מול וולדמורט. והוא ישתמש באבן כדי שיעזרו לו להגיע לשם, והוא ישלוט על שרביט הבכור כדי שבסופו של דבר וולדמורט יהרוג את עצמו וכו'. כלומר, הוא באמת מבין את ההיפוך ומבין את הרעיון של האדון על המוות לעומק, מה שהשאר הדמויות לא יודעות, ושוב, הארי פה מבלבל אותנו, אנחנו כל כך רגילים לדעת את הכל, ולא שמים לב שבעצם כל המידע היה לנו כבר. כל הפרק של קינגסווס הוא לא מידע חדש שגם בנור מוסיף. אפשר לקרוא אותו נכון, הוא גם ספק בלימבו הזה של הארי, שזה הכל מידע שהארי כבר מסוגל לנהל עם עצמו את השאלות שוולדמורט, סליחה, שדמבלדור שואל אותו שאלות, והארי כבר עונה על השאלות האלה מתוך שהוא מכיר את הדמות של דמבלדור ויודע מה הדבר הנכון לעשות ומגבש אותם ומבין בעצמו את הרעיון עם השרביט. זה לא דמבלדור אומר לו, הוא מבין את מה שקרה ויותר טוב מכולם. רולינג מדברת על המצפון של הארי, שואלים אותה, למה לדעתך הספרים שלך כל כך פופולריים? זה כבר, זה היה ב-99, נכון? אחרי הספר השני, אני חושב. שלישי בדיוק יצא, נכון. למה לדעתך הספרים שלך כל כך פופולריים? רולינג אומרת, אני חושבת שאחת הסיבות שהסיפורים של הארי מושכים כל כך, היא שהוא מקבל על עצמו עול של מסע של מבוגרים. כן, כן. אני רגע, יש לי מצביע שלי, אבל הוא לא מגיע לרחק. הוא מקבל על עצמו עול של מבוגרים למרות שהוא ילד. הוא גיבור מהסוג הישן, כן, old fashion. מה שאני מתכוונת בכך זה שיש מספיק שבריריות בארי, כך שאנשים מכל הגילאים יזדהו איתו, אבל הוא גם ראוי לכבוד ולהערצה. ארי יכול להתקדם רק עד נקודה מוגבלת בהרפתקה על ידי שבירת חלק מהחוקים. התפקיד הייחודי שלו בקבוצה, בשלישייה, הוא המצפון. הוא יעבור על החוק אם הוא חושב שהוא עושה זאת למען טובת הכלל, אבל יש לו חוש מכריע של צדק וכבוד. והוא לומד שהבחירות שאדם עושה מגלות מי אתה יותר מאשר היכולות שלך. הייתי גם רוצה לחשוב שהקוראים נהנים מהסיפורים שלי בגלל שהם פשוט סיפורים טובים. היה לי כל כך כיף לכתוב אותם, אני מקווה שלילדים יהיה כיף באותה מידה לקרוא אותם. שימו לב את הדגשים שלה פה בספר השלישי, כבר אנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, אבל היא מכניסה פה את ה-For the Greater Good למען טובת הכלל, את הראוי והקל בעצם והכיפית שנפגוש, את הבחירות והיכולות שפגשנו כבר בספר השני, נכון, עם דמבלדור, כלומר, היא אומרת פה בריאיון, אני מבין את הריאיון למרות שלא צריך אותו, כי היא כן פרשנית טובה של הספרים שלה בהיבט הזה, אבל זה נוכח בתוך הספרים, לא צריך לקרוא את רולינג פה ולהגיד, אם קראנו את הארי פוטר, הטענה שלי, והתאמקנו, אנחנו חווים את הארי כגיבור כזה, בדיוק כזה שהולך עם המצפון מעל לכל דבר אחר, בדיוק כזה שעושה תמיד את הדבר הנכון, או משתדל לעשות את הדבר הראוי בעיניו, אבל נשאר אנושי, ולכן אנחנו גם נזדהה איתו. זה, כן. עוד פעם, לא הבנתי את הסיום. נכון, שהיא מודל להערצה, אבל היא מספיק קרובה אלינו. היא לא, נכון, היא גם לא סופר הירו. זה לא יהיה כמו גנדלף או הדמויות, נניח, בשר הטבעות, כדוגמה, זה לא יהיה משהו בלתי מושג, מישהו כזה גיבור, אלא כל אחד מאיתנו, והוא גם לא סתם, לא המחשף הכי מוצלח, נכון? זאת אומרת, זה לא סנייק ולא הרמיוני ולא דמבלדור ולא וולדמורט ולא גרינדלוולד ולא אפשר לתת, ולא מגונגל, אפשר לתת ריש ולא סנייק, רשימה ארוכה של קוסמים הרבה יותר חזקים מבחינת קסם, מבחינת יכולות, מבחינת מלחמה וכולי. הארי הוא לא כזה, האיכויות שלו הם תמיד היו עם הלב ועם הקסמים שקשורים בלב, כמו פטרונוס, נכון? כמו אותו אקספליארמוס, דווקא הלחשים שתלויים בבפנים. הרי כבר הזכרתי שוב מעיד על השינויים שלו במשאלת הלב, אני עובר בזריזות כי כבר קראנו, אוקיי, על השינוי שגם היא מדגישה, שהארי הרי מקביל למה שהוא כרגע צריך לעשות עם הלב. לא שהוא, זה לא שהוא התבגר, אלא עכשיו צריך לחסל את וולדמורט, ובספר הראשון עוד מותר להיות קצת ילד ולעסוק בהתמודדות שלו עם המוות. עכשיו, אם אפשר לצייר ככה ציר את הארי פוטר, לחלק לאיזשהו ציר, שימו לב של היכולות מול הבחירות, הגורל, הנסיבות מול הרצון החופשי, החיצוני מול הפנימי. אוקיי, הכותרות הן שלי, אפשר להמשיך חומר וגוף מול הרוח, מול הנפש, נוח וקל מה שפגשנו, נכון, מול הראוי והצודק, אדישות והכחשה,
מול אחריות, התמודדות, רציונלי, נכון, כאילו הגיוני, לוגי, מול האמונה, צביעות מול כנות, מול יושרה, מציאות מול הדמיון, אפשר להמשיך ככה, אני לא במקרה כמובן, אנוכיות מול אכפתיות, כן, for the greater good, שימו לב שלא סתם שמתי כמובן את הארי פה, כלומר, תסכימו איתי שכל הנושאים, מה שחילקתי פה בין ירוק לצהוב, זה איזשהו ציר שהסדרה עוסקת בו. היא לא אומרת שלא קיימות יכולות, בוודאי שקיימות יכולות. היא לא אומרת שאין גורל, או אולי נבואה, או נסיבות שנולדת אליהן. היא לא אומרת שאין עניינים של... היא לא אומרת שאין את צד ימין. אבל היא כל הזמן, בסופו של דבר, הספרים מודגשים על צד שמאל פה. כלומר, בסוף אנחנו, בגלל שהארי הוא כזה, בגלל שהארי הוא בציר השמאלי, אנחנו הולכים איתו, ולכן הספר לא באמת שואל, הוא לא רק שואל האם יש בחירה או לא. יש לו תשובה. הוא לא שואל, אולי כדאי לעשות את הדבר הנוח והקל לפעמים, כי אולי זה יצליח או כי אולי זה יפגע בנו. לא, יש תשובה של הספר שהוא מחדד אותה דרך אינסוף דוגמאות, נכון? אנחנו, והפוך של הארי, יכלתי לשים גם את וולדמורט בצד שני, נכון? וולדמורט הוא זה שילך על רציונליות, ואני רוצה לחיות יותר שנים, והיגיון, ולא יבין מה זה אמונה, ולא יבין מה זה אהבה, ויעשה את הדברים שמשרתים אותו כרגע, והנוחיות, והארי יהיה זה שחורק מהאגו שלו, וזה שעושה את הולך על הבחירות ולא על היכולות. כלומר, יש לי ציר מארגן של הספרים, שגם הוא, לפי דעתי, בגלל שהארי נוגע בצד שמאל של הציר הזה כל הזמן, אבל לא בלי התלבטויות. חלק מהדברים הם קלים לו, וחלק יותר קשים לו. אבל בסופו של דבר, המאזניים נוטים תמיד לצד שמאל בספר, נכון? אתה לא באמת קורא את הארי פוטר ואומר, זה ספר על אנשים, על זה שיש כוח וצריך לקחת אותו. נכון, אנחנו לא אומרים, המשפט של קווירל מהספר הראשון, ומה שוולדמורט עושה בשביעי אחר כך, על הכוח ואנשים שמפחדים לקחת אותו, לא נעתיק אותו ונתלה אותו מעל החדר שינה, ונגיד, אני אוהב את הארי פוטר, והנה, העתקתי לי כמה מוטוים משם, נכון? כלומר, ברור לכולנו את הציר של הטוב ורע שיש בספר, עם המורכבות, אבל בסופו של דבר, הארי כל הזמן מדגיש את הצד הזה. לא נוכל למצוא, נמצא בו את החלק הסלידרני, נכון? אפילו בעלילה יהיה בו חלק מסלידרים, בתוך הגוף שלו, הוא צריך להתמודד, הוא צריך להתגבר עליו ולהצליח להיפטר ממנו בשביעי, ויש לו את הפיתוי, אבל בסופו של דבר הוא גם תמיד היה עם הלב בצד הנכון ופעל ככה. הכוונה שלי הייתה שהדמיון פה מנוגד למציאות, המציאות במובן רק מה שאתה רואה והחיצוני, הארי פוטר מדגיש כל הזמן את הדמיון, ולכן כן, זה שזה קורה בתוך הראש שלך, הכל קורה בתוך הראש, אנחנו לא אטומים רק וחלבונים וסידור, נכון, וגלגול של חומר ואנרגיה. מה? אבל לא, לפי דעתי, הארי הוא זה שמבין, הארי מבין, זה שיחה שלא... שוב, זה שיחה, זה מצחיק הרי, זה שיחה שהארי שואל, הארי במצב בין חיים למוות, הוא לא יודע אם זה קורה בתוך הראש שלו ומציאותי, הוא שואל את הדמות שמופיעה לו בתוך הראש. כאילו, תחשבו על המצב האירוני הזה, מה הדמות שאתה, כאילו, ספק חלום, אתה שואל אותה בחלום, האם זה אמיתי או שזה קורה בתוך הראש שלך. זה כמובן הכל איזושהי תבנית אירונית, אבל יש פה עומק. אנחנו יושבים פה ומדברים על ספר, שהוא כולו פנטזיה, וזה לא שאנחנו צריכים לחשוב שיש טירה בסקוטלנד וכו', אבל יש פה אמת עמוקה. אוקיי, אז הארי, בסופו של דבר יש כוח לדמיון, לאמונה, בלי לדעת את כל הפרטים, כמו בשביעי עם דמבלדור, הוא לא יודע את כל התוכנית הארי, אבל הוא ילך אליה כי הוא מאמין בדמבלדור ומאמין בדרך שלו ומקבל עליו אותו עם הפגמים שלו, שהוא בסופו של דבר פעל for the greater good למען טובת הכלל, וככה גם הארי יפעל, למרות שזה לא מושלם, למרות הבעיות, למרות שאברפורד אומר לו לברוח וכו', וכולם. שימו לב מה דמבלדור מסביר בסוף הספר השביעי להארי בקינגסקרוס, למה וולדמורט נפל, ותחשבו על זה בהקשר של הארי, בהיפוך, למה? הוא אומר ככה, והיו לו לוולדמורט פערי ידע גדולים, הארי, וולדמורט לא טורח לנסות להבין את מה שאין לו ערך בעיניו, בכל הנוגע לגמדוני בית, לסיפורי ילדים, לאהבה, לנאמנות, לתמימות, וולדמורט לא יודע דבר ודבר הוא לא מבין, דבר, זה שיש להם כוח שעולה על כוחו, כוח שמעבר לכל קסם. זאת אמת שהוא לא הצליח לתפוס. ושוב, תראו בהיפוך, הארי הוא זה שבדיוק הבין, הארי הוא זה שאהבה ונאמנות ותמימות
וגם אדוני בית עם היחס אליהם שראינו, וסיפורי ילדים, זאת אומרת, מבין את הכוח כבונו של סיפור ילדים ושל מעשייה, ואת מה אתה צריך לקחת משם, הארי הוא ההיפוך לוולדמורט, ולכן הוא מנצח פה עם אותם פערי ידע, העיגול שלו מהתרשים הקודם, העיגול הלך וגדל וגדל, ועולה על העיגולים האחרים. אוקיי, אז עכשיו השאלה שצריך לשאול, ראיתי למה, למה לעשות את זה? זאת אומרת, אז למה להשתמש, למה לעשות דמות כזאת של הארי? למה כל כך חשוב לרולינג שנתחבר אליו, חוץ מזה שנמשיך עם הספר ונהנה? הטענה שלי, ואני חושב שראינו את זה, שזה פשוט, הארי הוא עוד כלי של רולינג לגעת בנושא העומק שהיא רוצה לעסוק בהם. אוקיי? בנושא, נושאים רעיוניים. מה? תמה, אין לזה מילה טובה בעברית, תמה זה כמו נושא עומק, רעיון, נושא רעיוני. אוקיי, זה יכול להיות שהמילה שינוי לא תופיע בהארי פוטר, אבל שינוי הוא בלי ספק נושא עומק בהארי פוטר. היכולת להשתנות, הקושי להשתנות. אז תסכימו איתי, יש הרבה תאמות, אבל המרכזיות, מוות, יכול להתמודדות איתו, האהבה והכוח שלה, בחירה מוסרית שפגשנו, הבחירה מול הגורל, גזענות, דעות קדומות, כל מה שאני כותב כאן, אף אחד שקרא את הארי פוטר, אני לא מחדש לו, כמובן שהספר כולו עוסק בזה דרך הדמויות, דרך המצבים, דרך הניגודים. ושינוי, ובסופו של דבר, לפי דעתי, הדמות של הארי מאוד מרכזית פה, היא לא הכלי היחיד, אבל כדי שרולינג תוכל לגעת במה שקל, היא לא סתם כתבה לנו, הנה מאמר, תקראו, תבחרו בדבר הקל ולא בנכון ולא בקל. אנחנו חווים את זה יחד עם הארי 7 שנים, 7 ספרים, וחוברים וקוראים את זה, את כל המצבים, וזה פשוט עוד איזשהו אמצעי בשבילה. זאת אומרת, למה חשוב שהארי יישאר בחיינו? יש המון ספרים טובים שאתה לא מחובר לדמויות אחר כך. קרה, אתה נהנית מהספר, יכול להיות ספר גאוני, אבל הדמויות לא נכנסו ככה לחייך, אני חושב. והארי יש פה משהו, ולפי דעתי זה פשוט עוד אפשרות שלה לגעת באותם נושאים שבשביל זה לעשות את זה. ואתה, מה שמנחה אותה זה גם הדברים האלה, וזה שוב עוד כלי. אמן? כן, אני בסיכום. ראיתי, אני בסיכום, כמה דקות. יש לכם משהו ב-1.5 מיד? או ב-2? אוקיי. אנחנו צריכים פשוט להכין את העולם. אין בעיה, אנחנו נספיק. הבאתי ציטוט, כן, בכל זאת דווקא על גריפוק שמתאר את הארי. שימו לב בשביעי, גריפוק מתפלא שהוא פוגש את הארי, תראו מה הוא אומר לו. הארי שואל אותו על הרגליים שלו, ותראו. הוא אחז עדיין בחרב של גריפינדור, על פניו הייתה הבעה מוזרה, ספק תוקפנית, ספק מרותקת. אתה בטח לא זוכר, פתח הארי, שאני הגובלין שלקח אותך לכספת שלך בפעם הראשונה שביקרת בגרינקוטס, שאל גרינקוט, אני זוכר, הארי פוטר, אפילו בקרב הגובלינים אתה מפורסם מאוד. בסוף זה יצליח. הגובלין דיבר ראשון, קברת את הגמדון, הוא אמר, בקולו נשמעה מרירות מפתיעה. צפיתי בך מחלון חדר השינה השני. כן, אמר הארי. קריפו קביט פה מזווית עיניו, מזוויות עיניו השחורות הנטויות. אתה קוסם יוצא דופן, הארי פוטר. מאיזו בחינה שאל הארי ושפשף את צלקתו מבלי ניסים? חפרת את הקבר, אז מה? גריפוק לא ענה. הארי חשב שהוא לועג לו על כך שנהג כמו מורגל, אבל לא היה אכפת לו כל כך מה דעתו של גריפוק על הקבר של דורי. הוא עזר אומץ וניגש לעניין. גריפוק, אני צריך לבקש. חוץ מזה גם הצלת חיים של גובלין. מה? הבאת אותי לכאן, הצלת אותי. אני מניח שאתה לא מצטער על זה יותר מדי, אמר הארי, מעט בקוצר רוח. לא הארי פוטר, אמר גריפוק וסלסל באצבעות, אז קלקן השחור הדליל של סלטרון. אבל אתה קוסם מוזר מאוד. בסדר, אמר הארי, טוב, אני זקוק לעזרה, גריפוק, ואתה יכול לעזור לי. הגובלין לא הראה שום סימן של עידוד, רק המשיך לתקוע בהארי מבט מאוחר ומוטרד, כאילו מעולם לא ראה דבר כמוהו. אני צריך לפרוץ לכספת בגרינגוטס. אין לכם סיכוי, פסק גריפוק, חד וחלק, שום סיכוי. לא רק אוצרות תמצא כאן במתן האדמה. אז הרי לבאים, כן, אני יודע, אני זוכר, אמר הארי. אבל אני לא מנסה לגנוב אוצר בשביל עצמי, אני לא מתכוון לקחת שום דבר בשביל הרווח האישי שלי. אתה מסוגל להאמין לזה? הגובלין לכסן מבט אל הארי וצלק את הברק על מצפו של הארי דגדגה, אבל הוא התעלם ממנה, מתכחש גם לכאב וגם להזמנה הגלומה בה. אם יש קוסם שלגביו הייתי מאמין שלא הרווח האישי מניע אותו, אמר לבסוף גריפוק, זה אתה, הארי פוטר. גובלינים וגם אדונים אינם רגילים לזכות בהגנה וגם לא בכבוד שאתה נתת לנו הערב. לא מצד נושאי שרביטי. ושוב, דווקא בהיפוך, תראו את אותו גובלין מתאר לנו בדיוק את התכונות של הארי שכל כך מוערך על ידינו, אבל שעברנו אותם יחד איתו, עם אותו מצפון, עם אותו יחס לאחרים, ושהארי לא רואה מזה, לא עושה מזה ביג דיל, נכון? אבל אפילו גריפוק מעריך את זה. אני ככה בסיכום, הטענה שלי, אני רציתי להראות שוב, זה כל מין מבוא בקטנה על הדמות כל כך מורכבת, כדי להסביר למה הילד נשאר בחיים שלנו,
יש חלק מזה, זה המודל של פרויד, נגעתי בקצרה ואפשר להרחיב, מודל הנפש של השלישייה שעוזר לנו לעבור את התהליך איתו. התייחסנו אל המכשירים הקסומים בפתיחה כמאפיינים של הדמות, נכון? וגם חיבור רגשי אלינו ויצירת איזשהו קשר עמוק, ממש אפשר לעשות איתם. אני עובד בבית ספר, אמרתי הרבה פעמים תלמידים שקראו את הספרים באים אליי ויכולות להיות שיחות עומק דרך השאלות על המכשירים האלה שפותחות משהו שרצית להגיד, המטאפורות האלה, הסמלים האלה עובדים ממש ממש חזק. עוד כמה שנים כבר נראה בטח תוכניות פסיכולוגיות ודברים אם עוד אין בהקשר הזה של הארי פוטר והעולם הזה שהיא יצרה של אותם מכשירים. המבנה הקיאסטי שבעיניי סמוי לחלוטין אבל מדהים בהיקף שלו ועד כמה הוא מדגיש את הכוח של הארי, עד כמה הוא מדגיש את הדברים בצורה עקיפה יותר ומשמעותית. דיברנו על המספר ונקודת המבט שגם היא קריטי, אותו גוף שלישי צמוד אליו אבל שאנחנו חושבים שיודעים יותר ואנחנו לא יודעים יותר. ובסופו של דבר כל הזמן היא מדגישה עד כמה הוא פגום, אנושי, הוא מנסה לעשות את הדברים הטובים, אבל גם מספיק אנושי שמתחבר אליו, שנזדהה איתו, שהוא לא יהיה מנותק מאיתנו. ואותו אחד שנאבק לעשות את הדבר הנכון, בולט מאוד מאוד לכל הסדרה. זה המשפט שכתבתי בתקציר, איך הדמותו של הארי מעוצבת ומתוכננת ברגישות עמוקה, איך היא מעוררת חיבור רגשי ומעבירה גם אותנו הקוראים מסע התבגרות. אני לא יודע אם זה ענה לכם, אני משאיר את זה כן כשאלה. השאלה פתוחה, זאת אומרת, אני חושב שכתבו ספרים גם על הנושא הזה של ההרצאה היום. מה יש כל כך בארי בדמות שלו, כמובן גם בכל הספר שמצליח להשפיע עלינו ככה, הוא בלי ספק נשאר. זאת אומרת, אם נבדוק את זה לא רק על הקהל שפה, אלא חוצה גילאים, חוצה תרבויות, חוצה שפות, ובוודאי לדעתי יהפוך להיות משהו קלאסי, למרות שצריך, עוד אי אפשר להגיד את זה היום. והרבה מזה דווקא בגלל הדברים הסמויים, ולא רק בגלל אותה עלילה שאנחנו כמובן אוהבים ונכנסים אל הפרטים. אני אסיים בציטוט אחרון ומשחרר אתכם שבעיניי אומר הכל על הארי. אנחנו במבט לפוטר, הרדיו, רון מצליח לזהות את הסיסמה, רדיו מחתרתי, כמובן מקביל למלחמת העולם השנייה. מי שלא יודע נכון, הרדיו היה כלי חשוב של המחתרות, הגרמנים אסרו, לא רק המחתרות, היה חוק בגרמניה, עונש מוות או מאסר למי ששומע BBC, את הרשת האנגלית של הרדיו, ככה שרולין כמובן מתכתבת עם זה במלחמה שלה, כשהיא מכניסה את הכוח, התקווה של הרדיו הזה, קטע בעיניי שאפשר לבכות בו ולחוות בו דברים לא פחות מהמוות של הדמויות הקרובות בסדרה, והנה מה שלופין אומר עליו, אותה סגירת מעגל בשבילנו על הארי, ועכשיו נעבור לרומולוס, לפינה הפופולרית החברים של פוטר. תודה, ריבר אמר עוד קול מוכר מאוד, רון עמד להכריז על כך, אבל הרמיוני הקדימה אותו בלחשה, אנחנו יודעים שזה לופין. רומולוס, האם אתה ממשיך לטעון כפי שטענת בכל ההופעות שלך בתוכניתנו שהארי פוטר עדיין חי? ושימו לב עכשיו לדברים של לופין. אכן כן, פסק לופין בביטחון. אין לי ספק שאם לא היה מת, אוכלי המוות היו מפרסמים את דבר מותו בריש גלי, כי בזאת היו מנחיתים מכה ניצחת לרוחם של המתנגדים למשטר החדש. הילד שנשאר בחיים נותר סמל לכל מה שאנחנו נלחמים עליו. עליונותו של הטוב, כוחו של הטוב, החובה להמשיך בהתנגדות. רגשות מעורבים של תודה ומבוכה הציפו את הארי. האם לופין באמת סלח לו על הדברים הקשים שאמר לו בפגישתם האחרונה? ומה היית מוסר להארי אילו ידעת שהוא מקשיב, רומולוס? הייתי אומר לו שכולנו איתו ברוחנו, אמר לופין ואז היסס קלות, וגם הייתי אומר לו ללכת עם תחושות הבטן שלו, follow his instincts, ללכת עם האינסטינקטים שלו, שהן טובות וכמעט תמיד נכונות. ובעיניי הדבר הזה של כוחו של הטוב, עליונותו של הטוב, כן, טריומף, הניצחון של הטוב באנגלית, הכוח של התמימות והצורך להמשיך להתנגד, לופין מגדיר ממש את הדמות של הארי, ובעיניי גם למה הוא הפך להיות כזה סמל, ולמה מבחינתנו, וכל המסדר הופכול, כל הכוחות שמסביב, רק מדגישים בעצם את אותה גבורה של הארי. זהו. תודה רבה לכם.